2, 1, רצים. בוקר טוב, צהריים טובים. היום יום רביעי, 14 בינואר 2015, ואנחנו בביתו של מר שלום קוטן, ברחוב פיירברג מספר 12 בתל אביב. שלום, בטרם תספר לנו בעריכות את סיפור חייך, ספר לנו על השורשים שלך מצד אבא ומצד אמא, ככל שאתה מכיר אותם. כמה שאתה יודע, לספר אחורנית, בבקשה. אבא לא ידוע לנו. רק אמא אנחנו מכירים. הם כנראה גרשו מוקדם, אז גדלנו בעיקר בעזרת סוציאל תל אביב, אתה מפותחת מאוד. עברנו בחדר סחור בפלורנטין, גרנו עד גיל 5-6. רגע, אבל עוד לא סיפרת מי הצד של אמא שלך. בצד אמא שלי זה גולדנברג. משפחת גולדנברג מירושלים. גולדנברג. מאיפה, הם היו ילידי ירושלים או שהם עלו מהגולה? הם דור שלישי בירושלים, מהדתיים דווקא. כן, דור שלישי, זה מצד אמא. איפה הם גרו, באיזה שכונה? אם אתה זוכר? לא זוכר, לא היה קשר. אני יודע שאמא היה אח בשם יוסף. יוסף גולדנברג. קצת יותר צעיר מאמא. והוא עבד בסוכנות היהודית, לא היה קשר איתו, הוא נשאר גולדנברג יוסף. קראו לי פעם גולדנברג, השם קוטן הוחלפתי, הברטתי. רגע, ולאביך מה היה שמו של אביך? קוטני. קוטני. ומה היה שמו הפרטי? משפחה בטלוויזיות. קוטני של אבא? אלכסנדר. אלכסנדר קוטני. כן. ועל ההורים שלו אתה לא יודע שום דבר? יש לו. כל הקוטני, קין ג'ורג' קוטני, אסטלטו, זה משפחה מיוחדת. אבא שלי היה הכי צעיר מכולם, אלכסנדר. הוא התחתן עם אמא יפהפייה, שהתחתנה עם אנגלי יותר מאוחר, ואז אותם נטשו אותי ואת אחי. מי התחתן עם אנגלי? אמא שלך. אמא שלך. כמו שאחותו של ויצמן התחתנה עם... אני יודע. אבל לפני זה, ספר על ה... משפחה של אבא שלך, שאת אבא שלך אתה אומר שכמעט לא הכרת. לא, גם נידו אותנו. כנראה שהאבא היה הכי צעיר מהקוטני, והיה לו בחוב, הזה, חוב הזה, בשנקין, היה לו, הוא היה אינסטלטור, היה לו חנות. אחר כך הוא התגרש מאמא ונעלם מארץ. נעלם, לא שמענו, פעם אמרו שהוא פה, אני חושב שהוא התגייס לליגיון הזרים הצרפתי. הוא הסתבך? זה בדרך כלל אנשים שהסתבכו עם החוק או משהו, הלכו לליגיון הזרים. או שמה, או נעלם בפלישה של איטר פרס פולניה, נלמו אנשים. הבנתי. או שמה. אבל ההורים של הסבא והסבתא מצד אבא, הקוטנים, אתה היית איתם בקשר כלשהו? לא, זהו, לא קשר. אבל ידעת הם בארץ. הם בארץ פה בתל אביב. אבל לא היית איתם בכלל בקשר. שום קשר. היינו באים... אתה היית בן יחיד להורים שלך? לא, יש לי עוד אח. יותר צעיר? יותר צעיר בשנה וחצי. כן. שהוא נעשה ביחד וחוץ לצד אחי, אין קשר ביניכם? יש קשר, יש לו ילדים וזה, הוא היה אדריכל גנים. הוא בארץ? הוא גר בארץ? בארץ, כן. ואתם לא כל כך בקשר? לא בקשר, הוא פשוט חולה עכשיו בסוף מוסד. אוקיי. עכשיו, אתה זוכר משהו מאביך בכלל? יש לך איזה זיכרון כלשהו מאבא? לא זוכר שום דבר, לא. לא זוכר? לא. אז כשההורים שלך מתגרשים, איך קראו לי אמא שלך? מלכה. מלכה. כשההורים שלך מתגרשים, אתה ואחיך נמצאים אצל האמא. אמא אמא. לא. אני אצל האמא, כן. כן. משפחה עומדת. יש תמונות בחדר שם, יש תמונות. משפחה עומדת בחוב יון הנביא 20. עכשיו, משפחה אומרת. אתה ואחיך הייתם אצל אותה משפחה? כן. ולמה נלקחתם מהאימא? כי? לא ניתקנו, היא עבדה בברים אצל האנגלים, הייתה רקדנית. אוקיי. היא התרדה עם חייל בריטי, זה סיפור אחר לגמרי. ואתה זוכר אותה? את אימא שלך? כן, ודאי. באיזה שנה היא עזבה את הארץ? הייתנו כבר בגיל 8, מלחמת העולם, אם אני נולדתי ב-30, בגיל ב-44 היא עזבה את הארץ. היית בן 14? ב-44 כן, או זהו, שהיינו במוסד מאוד מעניין. רגע, תכף נגיע, איך היה, כשאתה היית במשפחה אומנת יחד עם אחיך, אחת לכמה זמן היית פוגש את אמא שלך? היא הייתה באה לפעמים לבקר אותנו. כן.
היא הייתה... ולא הייתי אומר, יש תמונה פה של המשפחה אומנת בדרך כלל. השתדלה לשמור איתכם על קשר טוב, הייתה מביאה לכם... כן, פעם אפילו הביאה את הקצין, שוטר משכם שהתחתנה איתו, גבוה אנגלי, והראתה לנו אותו. אבל אחרי זה עברנו למקום מאוד מעניין, הכי חשוב, זה מוסד טל לטווינסקי. טל לטווינסקי הרי הוקמה בשביל הצבא האמריקאי, בשביל הפצועים, הם הקימו את טל לטווינסקי. היה שם מוסד ברנר, שימץ אותנו גם בעל הבית על רמה גבוהה, והעזרת סוציאלית תל אביב, אני ואחי היינו שם בבית ספר עממי. רגע, עוד מעט נגיע לשם. אתם נמסרים למשפחה אומנת כשאתה בן כמה? בן כמה אתה? ילד, בן 5-6. אתה הולך לגן ילדים? כן, הוא מטפל בנו. זה קבוצה, יש תמונה מעניינת. רגע, אז אל תחזור על התמונות. התמונות אחר כך. כן, כן. אבל אני שואל, אתה הולך הבית, המשפחה אומנת, שולחת אותך לגן ילדים? אתה הולך לגן ילדים? כן, גן ילדים יושנים אצלהם. אצלם. וגם אחיך הולך לגן ילדים. גם באותו גן. אותו גן הייתי. ולאיזה בית ספר אתה הולך כשאתה מגיע לכיתה א'? אהבת ציון. אהבת ציון. זה בית ספר שאתה לא זוכר, כי הוא נמחק ברחוב אהבת ציון. כן. היה בית ספר עממי על יד הים. כן. אחרי זה הוא המלך הרג אותו, ועברו לצפון תל אביב אהבת ציון. כן, נכון. אהבת ציון. אז אתה לומד בכיתה א'? בית ג' בית ג' בג' אתה עובר לטל לטווינסקי? נכון, בג' דלת, בדלת דלת, אתה עובר יחד עם אחיך? יחד עם אחי. יחד עם אחי. אז אני מבין שהמחלקה הסוציאלית בעיריית תל אביב עשתה עבודה בסדר, על רמה גבוהה מאוד. טוב, דאגה לכם, דאגה לכם שיהיה לכם בסדר. אתם, שוב אני חוזר רק לסגור את העניין, אתם לא שומרים על שום קשר עם המשפחה של האבא? אתם לא מקבלים מזונות? הם הכרימו אותו גם. אתם לא מקבלים מזונות גם, המשפחה? לא, אז זה לא היה מזונות. חוץ מזה, כנראה שאין, הוא אח הכי צעיר, כישוני מאוד, והם לא רצו שיתחתן עם האמא כנראה. היא הייתה לא בסדר, מה? אני לא יודע כלום. לא רצו, אז יוב הוא כן התחתן על הפעם וחמתם, הם הכרימו אותו, הוא התגרש וברח בארץ. הבנתי. ואז לקחו אותנו עזרת סוציאלית, ככה קראו להם עזרת סוציאלית תל אביב. אז אתה מכיתה ג' ד', אתה בתל לטווינסקי. בתל לטווינסקי. מה הוא אימס אותנו, הוא היה מגרמניה. הבן שלו, דרך אגב, אחד מדולי העצם, מפקדי הלחי, סליחה של הלחי, יויכין ברנר. זה היסטוריה זה. וברח לאוסטרליה מהאנגלים, ואבא אימס אותנו. והיה מוסד על רמה. זה היה בית גדול מאוד, נכון. קרוב למחנה. קרוב למחנה, בדיוק, שהקימו את המחנה. שם הסתתר בבית הזה, הזכרת לי לחי, נתן ילי מור, הסתתר בבית הזה תקופה. כן, כן, כן. על רמה, זה כן, לא מוסד כן. רגיל, אוכל כן, טוב, זה כן, נכון. כן. יפה שאמרת, זה היסטוריה ממש כן, יפה. כי הוא ברח מהעוצר, היה עוצר בתל אביב והוא ברח לשם. אני יודע. אוכל רמה גבוהה. ובכפר עזר אפילו גרמנו תותי שדה. כפר עזר. זרקנו את הכובע ולקחנו תותי שדה וחזרנו. וכל השטח הזה שח עד תל אביב. מה שאתה לא יודע היסטוריה, כביש ז'בוטינסקי פתח תקווה, יש בית מזרח, יקראו לו, זה היסטוריה, ואוטובוס נסע, אוטובוס שאחרי זה... 70. 70, קוניה נהג, אתה יודע, מכוניות מהג, והאוטובוס היה שני מחירים, עד בית מזרחי, מבית מזרחי, כל היתר היה פרדסים. ברור. תגיד לי בבקשה, לאיזה בית ספר אתה הולך בתל לטווינסקי? בתוך המושבה היה בית ספר. בתוך השכונה. השכונה הזו... או שבכפר עזר. השכונה של לטווינסקי הקים אותה. אז היה בית ספר. היה בית ספר, כן. איזה תלמיד היית? מה? איזה תלמיד היית? לא טוב. לא טוב? היה ציונים טובים, תלוי במה. במה? בספורט, בניקיון, בסדר, בחשבון, עד היום אני לא יודע, אני קונה את המידע. הבנתי, אז לא היית. בחשבון, מתמטיקה בלי מספיק, למה לא חוסך, קונה, חי... לא בדיוק ככה, הוא יודע נהדר לכתוב חיבור. שימי שם, שימי את זה שם, תודה רבה. מצוין. נכנת לנו דברים נהדרים, תודה. אתה יודע, בהיסטוריה הוא טוב מאוד. עכשיו אנחנו מראיינים אותו. בסדר. בסדר, תודה. אנחנו 30 שנה. את מוזמנת לשבת. 30 שנה לא כולל מה, מיטה. כן, 30? 30 כמו 100. יופי, יופי.
עכשיו, אז אחיך גם היה תלמיד טוב כמוך? אחי, משהו, הוא מין אחר לגמרי, הוא יותר נוטה, הוא מין אחר. עכשיו, אמרת שאמא שלך, כשאתה היית בן 14, אמא שלך נוסעת לאנגליה. בוא נעשה רגון, בוא נעשה. אתה היית, אמרת ב-44 ואתה יליד 30. לפני, אני חושב שכבר 43, למה? למה? הוא עבר מהמשטרה, זה בדוק הכל מה שאומר, לקפריסין, מקפריסין לאנגליה, והוא השתתף בפלישה לנורמנדיה. ושם הוא נהרג והיא הייתה אלמנת מלחמה באנגליה, והיא התנצרה. התנצרה, אמא התנצרה, זה בדוק. ושם, באנגליה, אלמנת רמה, פנסיה קיבלה ועבדה. נולדו לה ילדים מהבעל השני? לא. לא. לא היה לה ילדים. עכשיו, בתקופה כשהיא עוד בארץ, לפני שהיא עוזבת ב-43, אתם בקשר איתה? כן, כן. היא מגיעה לבקר אתכם בתל השומר, בתל ליטווינסקי. תל ליטווינסקי זה שהיא הייתה בארץ עוד. אני אומר, כל זמן שהיא בארץ. עד 42-3 אני חושב. בסדר, עד שהיא עוזבת, עד שהיא עוזבת, היא מגיעה לבקר אתכם באופן קבוע? מדי פעם. מדי פעם. כל שבוע, שבועיים, ככה. איפה היא הייתה גרה עם בעלה? לא יודע. אתה לא יודע. לא יודע. ואחרי שהיא עוזבת את הארץ, אתם בקשר מכתבים? היה קשר אחרי שאחי נסע לאנגליה, ושם הוא היה הרבה שנים אדריכל גנים, והוא היה איתה בקשר, הוא התחתן שם. אני שואל עליך, אתה בקשר? מכתבים. פה ושם. כן, כן, לא היה קשר. עד שהיא נפטרה? נפטרה, כן, אבל... אתה היית איתה בקשר כל השנים, או זה נפסק? לא, לא, מעט מאוד, מעט מאוד. מעט מאוד. היא שלחה לך תמונות שלה למשל? לא, לא, לא. שום דבר. לא היה קשר, הייתה אישה, לא... לא היה קשר. התחתנתי אחר כך. בחתונה שלך היא לא הייתה? לא. לא. עכשיו... חשבתי בשנק, דרך אגב. יפה. אז אנחנו חוזרים לתקופה הזאת, כשאתה לומד בתל השומר, בתל ליטווינסקי, ואתה שמה, גמרת כיתה ח'. מה עכשיו אתה עושה? למאיר שפיה, כפר ילדים מאיר שפיה, אני ואחי עברנו, שם שנתיים. שנתיים. איזה זיכרונות יש? איזה זיכרונות יש לך? מאות זיכרונות מעניין. כן, למשל, תספר, מה היה ביום-יום, מה אתם עושים? ביום-יום זה רמה גבוהה מאוד בפני שפר. ילדים לומדים חצי יום וחצי יום עובדים. אני אהבתי לו, כל יום שלחו אותי, מסעית הורידה את החווה של שפר, על יד הכביש, אז היה הכל ריק, על יד מגן מיכאל, זיכרון יעקב, היה ריק. מה שכן זיכרונות, דבורים היה, המון דבורים. מה זה טוב, זיכרונות נהדרים. הקיצות כואבות. הקיצות, כן. והמורה שלנו היה דשבסקי, לא אשכח יוסף דשבסקי, והוא מת שחצבו בריכת שחייה, לא מת, סליחה, קטוע יד היה. והזיכרונות ששם, כל מי שהיה בשפיה, כל המחזורים, שם ברחץ... המנדולינות היה שם, תיאטרון מנדולינות. אתה ניגנת? לא ניגנתי, אבל שמעתי, תזמורת מנדולינות. עד היום היא ידועה. ידועה, אז הנה זה מה אני מספר. ועוד משהו, כן, ושפיה נוסתה קודם כמושבה מעל המחצבה, שם היא נוסתה, ושם נעזבה ב-1903 או 4. נכון, והפכה להיות מוסד חינוכי, הפכה להיות מוסד חינוכי. אז זה מהשפיה למעלה, כן. נכון, נכון. אני זוכר את הזיכרונות, אני זוכר שהביאו ילדי תימן אז, והיה להם בניין, בטח זה אתה גם יודע מה היסטור, סיפור לך, היה להם במבנה מיוחד התימנים שם, ושם עבד, אני עבדתי, בעיקר אהבתי לבוא, הורידו אותי על עד הכביש, ושם איחורים של תפוחים, ובמשתלה עבדתי עם טוריה שם, מה היו אוכלים, חלווה, כל מיני דברים כאלה שם. לקרדה. לקרדה, נכון, לקרדה. שיהיה זה מקום, ושמנת ושבת זה ידוע היה, ולכל אחד נתנו לחלוב את הפר איתן, שנתן מכה, אתה יודע, בטח שמעת זה מישהו, נכון? לא שמעתי, אבל... היה פר בשם איתן, ונתנו לכל אחד, דרך תחלוב את הפר, אמרו לחלוב את הפר, והיית מקבל, הילד זיז, צמחת החוצה. זה זיכרונות בשפיה. גם אתה חלבת אותו? עכשיו, משפיה מתחילה... הקטע הזה של רגע, הכי חשוב. תכף נגיע, אז אתה זוכר את שפיה כתקופה טובה, כתקופה טובה. תקופה יפהפייה. היו לך חברים טובים שם? כן, היה... הכרת את יפרח ליזרוביץ'?
בטח שהכרתי. עם הקצין הבריטי. בדיוק. הוא גם היה בשפיה והוא בן גילך. לסגור את המשפיה. לא סוגר. לא סוגר. מה קרה? מה אתה מתרגש? מה אתה מתרגש? חיפשו אותה אחר כך ו... את ההורים שלו, את זה, שנים, עד שנת 60 ו... סיבור קשה מאוד. נכון. אתה הכרת אותו? אני ראיינתי אותו. אני ראיינתי אותו. וחבר אגד אחר כך. נכון, בחיפה. ולא אחות היה לו יותר צעירה. לא, אחות גדולה יותר. אח צעיר, אבל נהרג. חגי. להתפרץ החוצה, אני מבקש סליחה. בסדר. בסדר. אח שלו, אתה יודע שנהרג בהפצצה איטלקית בתל אביב? אתה ידעת את זה? עכשיו אתה אומר לי. אח שלו, חגי. הפצצות בתל אביב נהרגו. שם ברחוב בוגרצ'וב. על יד, היד הצריפים. היד נורדיה, שכונת נורדיה שם. כן. שכונת... שם הוא נהרג, מקיר שנפל. כן. בקיצור... אני זוכר אותו לזרוביץ', שהיה בכיתה איתי. נכון, אני אומר, לזרוביץ' גם יליד 1930. אבא שלו נרצח היה באתלית. נכון. שוטר. נכון, ההיסטוריה שלו נכון, זוכר. נכון, אתה זוכר טוב. אתה זוכר טוב. כן. אז יפרח היום גר בקריות. צריך להיות אדם מצקן. כמוך בדיוק, הוא יליד 30, הוא כמוך. הלוואי וראית אותו פה עכשיו. אני יכול להפגיש ביניכם, יש לי את הטלפון שלו. כמה שנים לא ראית אותו? מאז. לא. אבל אני עוקב בבא. מאז לא, מאז לא ראית אותו. מה פתאום זה ניפגש? לא יודע. היה לי חיים סוערים, אני אשבע לך שהיה לי חיים יוחדים. טוב, עוד מעט נשמע, עוד מעט נשמע. עוד מעט נשמע, עוד מעט נשמע. חיים לזרוביץ, למה הזכרת דבר כזה? אני אתן לך את הטלפון שלו. אני אתן לך. אוקיי. יש לי זיכרונות פה, אני חוזר, אני חוזר, ציבור מרתק. אני חוזר לשפיה, אני חוזר לשפיה. אז אתה זוכר את זה כתקופה טובה. הכי יפה. איזה ענף הכי אהבת לעבוד בו במשק? הנה הציצים, אתה רואה? הציצים? הכי יפה שעברתי מושב והפצעתי שם ועזבתי בנק, זה מה שאני אוהב, צמחים שדה, כאווה. הנה. אני רואה, אני רואה, אני רואה. אז זה מה שאהבתי, שדה, לבד, יופי. יופי. וגם שם היית תלמיד טוב כמו שהיית בתל אביב. רע, תמיד רע. אבל בכל זאת היו מקצועות שאהבת. בטח מקצועות. איזה? גיאוגרפיה, היסטוריה, חשבון לא, נדלן. אז רק חשבון לא ידעת, זה הופך אותך לתלמיד רע? לא. תמיד טוב, כי כסף זה מקור כל רע. לא, אוקיי. זה דעה של אדם. אז אתה לא היית כל כך תלמיד רע אם כך. מקצוע אחד לא הלך. לא הלך, אבל כן, דברים... תראה, שלום יודע לכתוב, אתה לא ראית, הוא כותב... אז למה הוא אומר שהוא היה תלמיד רע? אתה יודע למה? אני אגיד לך למה. הוא כותב הרבה. יש לו דבר כזה... תנגב את העניין. תקשיב, אולי הוא איפר, אולי הפריע, אולי... לא, הוא לא הפריע, הוא אמר שהוא היה בסדר. טוב, יאללה, תוריד את זה בבקשה. תוריד, יופי. עכשיו, בשפיה... כשאתה בגיל, אתה עברת שם בגיל, אחרי כיתה ג' משהו כזה ד', בשלב מסוים כבר מתחילים לגייס אותך להגנה. אתה לא היית בהגנה בכלל כשהיית בשפיה? לא הייתי בהגנה שם. לא למדנו כפאפ, או... למדנו שם כפאפ. זה נקרא חגם, קראו לזה. חגם, כן, חגם. כן. שנוער, אתה השתתפת מצל... בחגם, בפעולות חגם? בשפיה. ב-46 היה אוצר גדול. כן. אתה עוד בשפיה? ב-46, עוצר הגדול, הייתי, כן. אתה עוד בשפיה? לא, לא בשפיה, עזבנו לשפיה. אתה כבר בתל אביב? כן. לא בתל אביב, מה פתאום? באלומות. אלומות עשה את התקופה, באלומות. אז כמה שנים אתה בשפיה? עד איזה גיל אתה בשפיה? הייתי פחות משנתיים. פחות משנתיים. לקראת השנה השנייה, הסיכות, אז נוער עובד שלחו אותנו להכשרה. איפה? שתי בנות. לא, שלום, קודם היית אצל רפול. רפול, שכחת בתל הדשים קודם. מה? בתל הדשים היית קודם. זה הטעות, מאלומות תל הדשים, נעמי, הטעות שלך. לא, קודם תל הדשים, אחר כך אלמוד, שלום. שלום. מתל הדשים הלכתי לנהל בן ברק ואחר כך לגדעון שם בברנק. אבל מתי היית אצל רפול, מתי היית? אצל רפול אחרי אלומות. התפרק שתי בנות, רגע, ו-20 בחורים, לא אתה, הלך. אתה משפיה, אמרת שבכיתה ד' הגעת לשפיה. לא, לא ככה. מכיתה ד'
הוא הגיע לטלטווינסקי. דלת לטלטווינסקי, במשך כמה שנים היית... עד חטא. רגע, זה מקליטים? הכל מקליטים, רגע. אתה היית ארבע שנים... אוקיי. אתה היית ארבע שנים בטלטווינסקי. כן, ושם היה לו טוב. עכשיו זה. היית ארבע שנים בטלטווינסקי עד כיתה חטא. כיתה תת אתה הולך לשפיה עד כיתה סוף יוד. בדיוק. ובסוף יוד, מה קורה? אז התארגנה מחלקה של התיישבות וההכשרה שלנו בקבוצת אלומות. כמה הייתם? היינו שם בסך הכל 30 זה, אבל התפרק. היו רק שתי בנות והשאר בנים? בזה זה התפרק. הבנתי. אם אני אגיד בכל רמת ששם שרציתי את זה בסוד, נגיד, אסור להגיד. פעם ראשונה? נכון, באקליפטוס שם. באקליפטוס? שם מעל הכנרת? אתה יודע שיש הרבה פלמחניקים שלא רואו מחורות אפילו. טוב, אז שם הפעם ראשונה, עם אחת מהשתיים הלך לך? עכשיו, בלומות זה סיפור מעניין, בלומות. זה הלומות, הם היו קודם בפוריה. עכשיו, אותי שלחו, אהבתי שדות, למגוב, עם מגוב ועם אוכל, ושם היה שדה של 100 דונם, אני עושה סיבוב, באים ערבים, עושה סיבוב, באים ערבים. עליתי על כבש על הרגל, שברתי כבש את הרגל, היה מעל של הבדואים גדול, הושיבו אותי שם בבירור, ושם גיליתי שיש לערבים שתי ארגוני מחתרת, אחד הנג'ווה והפטווה, זה שמעת היה. אחד, לא. נג'ווה ופטווה. לא, לאחד נג'אדה. נג'אדה, סליחה. ופוטאווה. פטאווה, סליחה על הביטוי. לא פי, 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 הם לא אומרים פי. פי, כן, הוא תיקן אותי, אני אומר את זה. אבל זה בא לתת הכוונה. היה להם. אוקיי. עכשיו, באו פתאום טנדר, לא הייתי בקשר, ראו שאני לא עונה הרבה זמן, באו להציל אותי, כאילו הם לקחו אותי שב, השאירו אותי בכיסא, סולחה. מה עשו לך? הכבש הזה נכנס לי בגלגלים. רק האנגלים יצאו מארץ, נשחוט את כולכם. הם הראשונים ברחו ללבנון, מלחמת השחרור. עכשיו, מלחמת השחרור הייתה קשה ואכזרית, היו עיראק עם איזה כפר בעמק שם, על יד בית ג'אן, ומהלומות נפלו לבד איזה 15 איש, 15 איש מהלומות. רגע. והמדריך אמנו שנייה, גם. שנייה, שנייה. עכשיו, רגע. זה מהלומות. זה על 48 אתה מגיע, אבל אני רוצה עוד קודם לדבר. אז אתה בן 16 בלומות. עכשיו, איפה הייתה החלקה הזו שאתה עליה מדבר? למטה או על ה... בהמשך בפוריה, מצד שני. בפוריה, מצד שני. איפה שהם היו פעם, שייך להם. הבנתי, איפה ש... לכיוון יבנאל שם. ופעם נתנו לי פרדות לרדת לדגניה א'. זה כביש, צמח ששללו אותו הזה. והעגלה, מובן, השתוללתי, הקדר חלב הלכו לבד דרך השדה, הגיעו לשם. ובגניה א', היה גשר עוד, אתה זוכר גשר של זה, okay. גננת עמדה בגניה א' וזעקה ילדים בחמשת המים, היו לה שמונה מים, ככה ילמדו לשחות, זה לא השקע, זה בגניה א' דובר. עכשיו, לא אתה נסעת עם הפרדות עם קדי החלב לרכבת העמק כדי להעביר את זה למחלבה? לא, לקחת לגשת המחלבה, הייתה בגניה א' מחלבה אזורית, okay. וכל הלומות, היה לה שניים, שלושה קדי חלב, התחלה רפת כה. Okay. זה מצליח, זה סיפור מעניין. אני ביקרתי אחרי זה פעם, אחרי זה יותר מאוחר, עכשיו, okay. השתנה לגמרי זה שם. אוקיי. Okay. אז אתה שלחו אותך פעם ואתה נסעת איתי. בחוץ זה הלכנו ליבנה לגנוב להם טירס לעיקרים. למה? בלומות. שוב אבין, להשערה. ודרך אגב, הסוכה שלי, יש ידיים של בנייה כנראה, הסוכה שלי, שהחבר שלי, לפני כמה שנים נפטר, ישראל שכמן, אחזה מעמד. כל הסוכות האחרות הפכו שמש רוח ביבנה. שמת על האקליפטוסים, על הסוכה? לא, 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 הלומות היא על ההר. כן, כן, כן. אז מה, היה לכם סוכות שבהן גרתם? בהן גרתם? גרנו בסוכות. גרתם בסוכות? גם בחורף, כן. והיה קר. איך התחממתם? עם ילדים. איך התחממתם? בסמיכות, כל מיני, אני זוכר שם. עשיתם מדורה קטנה בחדר? בסוכה? כן, היה בסדר. היה בסדר. כן. עכשיו, הכי חשוב משם. אז זהו, אז כמה זמן הייתם באלומות עד שהתפרקתם? אתה צריך ללמוד של הגילים, ניסעתי עוד פעם, אתה 17 או 13, הייתי הגנה, הייתי רפול, הייתי רגע, פה. רגע, רגע, אתה אמרת שב... כמה חודשים, איזה 7-8 חודשים. זה הכל לא זכור, כי זה הכל זמנים קצרים. ואז לאן אתה עובר? או, אני בא לנוער עובד, אמרו, יש מישהו שעוזב. עכשיו, היסטוריה של רפול. רפול את הדאטה, היה לו גם אחות, חוץ מאחים. יודע. אחות נפטרה בדוברת, בת 60. כן. זוכר היסטוריה.
אמרו לי, יש בתל אביב, שלך שם מישהו יוצא, אתה בן, הוא בן זיכונים רפול. והאימא שלו גם הייתה מרים. וישנתי לו, השכח את האבא שלו, נמוך קומה, והם סובוטניקים בכלל. היה גלות עם פרדות, רפולה. ושם האישה, האימא אמרה, בוא תראה בחורצ'יק, אימא מרים, אשתו, אימא של רפול, והוא יצא בכלל לקחר, הלך כך תיק, יצא לפלמח. זאת אומרת, אני החלפתי אותו לעזור להורים, כאילו ילד, ילד של... כן, כן. ילד חברים, אחר כך שהייתי נצטנר, שהם חונכו במושבים. כן. היה נגר משהו, כל הרעיתים שאבא שלו עשה, זה רפול כנראה הרש, אבא עשה בעצמו את הריהוט, בריהוט כבד רוסי, ועוד משהו, הוא ישן פייפ, והוא היה, למה כל הילדים עשו ביטחונים? הוא היה מטעם ההגנה, אחראי על כל עמק ישראל, סגן נשיא מועצת אזור ישראל מבחינה ביטחון. הוא גם היה בגדודים העבריים עוד. הוא היה בגדוד העברי. כן, תל אדס, נכון. זה אליהו קמניצקי. נכון. קמניצקי השורך. נכון. בו בחוץ, שם ראיתי את הציור הזה ש... היא תאשר, זה לא, מה שאמרתי לך, אני עומד על הנקודה הזאת. נו. הם באו לעשות מחנה, פתאום זרקו, הם ירובו עליהם, הגיבו. כל היתר, כי לא יודעים את כל האמת. רגע, עוד מעט נגיע. אבל נגיע. זה האמת הגרסה. אז אתה מגיע לתל עדשים, אבל באלומות אתה הכרת אחד בשם שמעון פרסקי? בדי שכו, גם טייס קם, תמיד נסע, אשתו יפהפייה הייתה, אני זוכר אותה. כן. הוא בא שבתות וחגים. ואת שולמית אלוני? לא ראית אותה, היא גם בחנירת אלומות. היא הייתה גם באלומות. לא הכרת את שולמית אלוני שם? לא, מאיפה אני... הייתי בשדה, דובבתי, ילד. והייתה מרגלית קסור, החברה שלי, מרגלית קסור לה. קסור לה, שתי בנות, 30 בנים, מוכרח להתפרק. כולם היו ידי שכונות, כאילו. עזבו אותנו, נוער עובד עסק בכל, זה לא כמו היום, נוער עובד עסק בכל. כן. גם לזור, גם זה, נוער עובד. אז יהודית קסורלה הייתה חברה שלך? חברת שלי. שלך. מרגלית קסורלה. מרגלית קסורלה. מאפולה. יפה. גם היא הייתה ממשפחה כזו מסכנה, גם היא הייתה ממשפחה... כנראה, אני לא יודע, הייתי רעד באלה. משפחה קשה. אז אתה באיזה... איך המשפחה, איך ההורים של רפול קיבלו אותך, טיפחו אותך? ילד. שמרו אותי, הייתי שם, הכי יפה, בוא תלמד בחוצ'יק להדור. אז ראינו את הפטרול שלהם שאמרתי לך של כובעים מיוחדים. קולפקים. והיא ראתה אותם אחרי. והם היו שם כי ראיתי הם רצים בין האוהלים. עזוב, אני עזבתי. אנחנו עכשיו מדברים, לא למחוק. אנחנו עכשיו על תל עדשים. תל עדשים. אתה זוכר את התקופה של תל עדשים כתקופה גם כן טובה? יפהפייה. למה? למה? היא שמה לסיר פטיליה, עוף, בשר, גזת, הפחדמה, כל הלש קטנה, והלכה לעזור לי איך עודים ממעדר, היא שם בוגרת כבר, תעשה אותו דבר, תעשה את זה, ככה, זה, ככה, ככה, וחזרה אחר כך הצהריים. אבל אתה למדת את זה בשפיה, מה, היית צריך עוד ללמוד? היא רצתה להראות לי שאיך לעבוד יותר חרוץ, לא לישון, לא לטייל, לא לחלום. הבנת, אז מה היה להם, מה היה להם במשק כשאתה עזרת, מה עבדת? לא היה להם הרבה, לא היה להם הרבה, הוא היה בעיקר עסקן. היה להם תרנגולות קצת, הוא כנראה קיבל מזכורת, כך אני מבין. הוא קיבל מזכורת מהמועצה האזורית אפולה. והאימא הייתה עובדת במשק או שגם היא עבדה בחוץ? האימא עבדה במשק. במשק. כן, היה לו ריהוט יפהפה, זה הוא בעצמו עשה, והבן ממש עשה, וגם אשתו של רפול, הוא בן זיכוי, גם הייתה מרים. כן, נכון. עכשיו תגיד לי... מי שמה? רגע, המצב הכלכלי שמה לא היה, לא, היה בסדר. לא רעבתם ללכת. לא היה מים, היה קשה, היה להם תקופה קשה. כן. אבל הם לא קיפחו אותך בדברים טובים או... לא, הכל היה פשטות. פשוט. פשטות. אוקיי. ואיך אתה שומר על קשר עם אחיך בזמן הזה? אחיך לא היה איתך בתל אדשים. הוא היה בתל אדשים, הוא היה בספר גדלנות שטלנות פתח תקווה למד. כן. והוא גר עם אמא שלי ברחוב לבנדה, פרקש, הבניין הזה מיוחד. הבנתי. שם הוא גר במקולת. הבניין כמו הספינה, הבניין... כן, ספינה, נכון. שם ההורים של פרקש, שאתה זוכר את המקרה, גרו למעלה, ועזבו את הארץ אחרי המקרה שמסתבך. של נחמן פרקש? נכון, שם גרו. שם גרו. ואימא שלך אז, כשהבן שלך, כשאחיך גר איתה, כבר הייתה חיה עם האנגלי, עם השוטר האנגלי? אימא שלך.
כשאחיך גר איתה בתל אביב. כן. אחרי שעזבתם את, אתם עזבתם את שפיה. נכון. הוא גמר את שפיה. הוא חוזר לגור עם אמא שלך. עם אמא, וכן. ואמא שלך אז גרה עם האנגלי, או שעוד לא גרה עם האנגלי? עוד לא, כנראה לא, עוד לא התחתנה. אחר כך היא עזבה אותו והתחתנה עם האנגלי. עם האנגלי. אתה ביקרת אותם בימים האלה? היית בא לבקר אותם מפעם לפעם? לא, לא, לא. כמעט שלא. גם תחבורה זה... אבל להתכתב, התכתבת איתה? להתכתב עם אמא. לפעמים, אז לא כתוב כך. נדיר. אוקיי, כמה זמן אתה בתל עדשים? כמה זמן? כמה חודשים. כמה חודשים? שישה, שבעה חודשים. ואז מה קורה איתך? ואז זה נגמר, לא עושים אותי, נדעתי, הלכתי והייתי חודש, כן. חודש, בנהלל, בן ברק. משפחת בן ברק. חודש. אותו דבר כמו בתל עדשים? חודש. ואיך שם קיבלו אותך? אוטסיידר, הם אנשים יותר קשים מתל עדשים, אתה יודע, יש היסטוריה, הגפר, אתה מכיר את ההיסטוריה. איך? משפחת בן ברק. בן ברק. ומה, שם אתה גם עובד? כמו כנער? כמעט שלא. היה לו ילדים גדולים והכל, לא רצו, נוסע לתל אביב. ככה סתם? ככה סתם. הכל ככה סתם. עד היום, תשמע טוב, נסעתי לתל אביב. אבל מאיפה יש לך כסף? מאיפה יש לך כסף? אז היה כסף, בגיל הזה. אני שואל, אבל אוטובוס עולה כסף? עלה כסף, בחדר היה שתיים גם. אני שואל איך אתה נוסע, איפה יש לך דמי כיס? העיקר שהגעתי תל אביב. אני שואל אותך בכל זאת שאלה. לא זוכר. אתה לא זוכר. לא זוכר, זה בצד. אז אתה מגיע לתל אביב, לאן? לתל אביב? לאן? מגיע לחוב רנק 21. ההורים של גדעון שמר. מאיפה הכרת אותם? בתל אביב. אתה ידעת כשנוסע מנהלל, אתה ידעת שאתה הולך אליהם? לא. אז איך אתה מגיע אליהם? מסתובב. ואז? אתה שואל, זה האמת מה שאומר. אז אתה מסתובב ברחובות? לא ברחובות, מצאתי אותו. לא, אני רוצה שתספר לי איך בחור, שהוא גדול ממך אולי בשנה. אני חושב גדעון שמר היה אז בן גדול ממך בשנה, הוא יליד 28 או משהו כזה. נכון, יליד 28. ואתה יליד 30. כן. איך בחור מחליט שאתה צריך מקום? איך הוא יודע? מאיפה? מאיפה נקשרת? עבדתי בצחניה של עיריית תל אביב. רגע. וישמתי אצלו בחדר מדרגות. אבל לא, אני שואל על המפגש. איך הוא קולט אותך ומביא אותך אליו הביתה? איך? איך? פגשתי אותו כנראה. אתה לא הכרת אותו מקודם. לא, עלתי לנוער עובד, אתה יודע איפה נוער עובד? תל אביב היה. איפה היה? היה בצ'רניחובסקי, מרכז הנוער עובד. נכון, אוקיי. חזרתי לנוער עובד, אמרתי שבאתי עם... נהלל. נהלל. כן. אני חושב ש... אז נתנו לי לעבוד, סידרו אותי לעבוד בסחניה של עיריית תל אביב ממול. כן. והמנהל, מגורים הרי נבדל של עיריית תל אביב. יותר עובדי עיריית תל אביב מגורים, שמעת על שכונת. כן. הבתים גדולים כאלה. עבדתי בצחניה. כן. ואיפה אתה ישן בלילה? זה גדעון שמר. כבר בלילה הראשון? כן, כבר בהתחלה. אז איך הוא? פגשתי אותו, לא זוכר, באמת שלא זוכר. אז תגיד, אוקיי, אתה לא זוכר. לא זוכר. אבל בעובדה אתה אומר שכבר בלילה הראשון... כן, לא הייתי ברחוב, אני יודע, נוער עובד... אז הוא לוקח אותך לרחוב רנק 21. ויחלתי אצלו בבית, אצל אמא שלו, אבא שלו היה פועל בניין, ואחיו היה טייס אל על. אחר כך. אחר כך, כן. שמר, יותר שמן. כן. אפילו נעמי שמר גרה לא רחוק, התגרשה ממנו. איך הוא הכיר אותה את הסיורים? כן. אבל אני שואל עכשיו. הוא, אתה גר אצלם בבית, אתה משלם שכר דירה? לא. אז הם מארחים אותך? הוא גייס אותי להגנה, השביע אותי בהגנה. כן. נהייתי חבר הגנה, ישנתי שמה, אוקיי. אצלו. כן, ואחר כך... אבל למה שהמשפחה הזאת תעשה את זה? גם נותנת לך מיטה, ואתה מתרחץ, וכביסה... לחמו, זה לא היה כמו היום. כן, המשפחה הייתה משפחה חמה. מאוד. מאוד חמה. וגדעון שמר הפך להיות ידיד... מאמץ כביכול. מאמץ, כן, נכון. והוא לוקח אותך להגנה. איפה הושבעת? איפה הושבעת? אני עסוק הקם לבית ספר תחכימוני. עם אקדח ועם זה. ספר איך, אתה התרגשת?
כן, מתגייס את ההגנה, כי היינו בהגנה גם בשביל. אז ספר על הטקס הזה, איך אתה... הטקס הזה זה יש, יושב מפקד עם מורות, מחבים את האורות, יש בו זקטור, מהיר עליך, אתה נשבע, זה, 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 יד על התנך ועל האקדח. אז זוכר כס... ואתה מתחיל... ראיתי חבר הגנה. ואתה מתחיל להתאמן. במקלות בלילה, בערבים. מקל, כמובן, מקום... איפה המקום היה לימוד שלך? 26. איפה זה היה? בצפון תל אביב, בספר לדוגמה, אני חושב. נכון? בן יהודה פינת... כן, נכון. בן יהודה פינת נורדה. מקום קליטה לימוד, מקום... מקום לימוד, מקום לימוד, כן. איזה אימונים אתה... נזכרתי ששמנו את גדעון שמר, מבצע, להרביץ לעצם מכות. איפה? מחלקה שלו, אלה שיצאו אחר כך לבן שמן, הוא מפקד כיתה ברגע. והוא עשה גבורה, אחרי זה הוא השפה שאני לא רוצה לספר. אתה תספר. אבל... אתה תספר. רגע, הוא היה באוטו שנרגו. אבל באנו לבד הפועל הישן, היינו שם, ונרים מהאצל ישבו את השלט של החרסין, הרחוב אלנבי. אלנבי? ושמו חוב החירות, תרפו אחרי נתנו להם מכות. אתה גם? אני, משה רייס, לא רצה ואני לא רציתי, היו כמה שלא רצו להרביץ. הצרבנו, אמרנו, הצרבנו פקודה, אבל צריך להרבוץ להם. אמרנו, זה לא מלחמה, אתה לא תקה ילדים ב-5. אני זוכר שאמרנו לו את זה. לגידו. היו שכן ניקו, היו כל מיני. לגידו, אתה לא השתתפת בהקאות. לא, במהקאות. מה אתה מכה, ילד ב-14? ואז באו בריונים של העשב, וכמו טאטה להתקפלו. אחר כך בא מחליקה לעזור לילדים. כן? זה היו פעולות שלנו, ואז בא... אתה לא הקטע אף פעם? לא, אני מוכר. אני לא יודע לכל, הייתי נשוי כמה פעמים, לא הקטתי את האישה אף פעם. אף אישה לא הקטע? לא, אחת, כן. אבל זה היסטוריה שאני לא רוצה לספר, זה מרתק. אתה תספר. שעזבתי למושב... רגע, עזוב עכשיו. אני עזבתי, עזבתי. אל תרוץ, אל תרוץ. אנחנו עוד נגיע גם לקטעים האלה. אז אתה לא זוכר שהשתתפת בפעולות הסזון נגד האחד? חס וחלילה. לא איזה אימונים אתה עובר במקל הזה 26? איזה אימונים אתה עובר? תספר. איפה, איזה מה? במקל 26, בבית ספר לדוגמה. בעיקר אקדח, למדנו אקדח לפרק פרבלום, למדנו קפאפ, קו מגע, אבל לא הספקנו, כל מיני אימונים. רימון, למדת? רימון? רימון יד, כן, למדנו. סטן, גם למדת? סטן, ודאי, לפרק. סטן זה היה הכי קל, הכי קל. סטן, אז למדת על אקדח, על סטן, מה עוד? פרבלום גם, פרבלום. אתה, אחת לכמה זמן אתה מגיע לאימונים שם? כל שבוע, כל שבועיים, כל יותר. אתם גם יוצאים למסעות? לא הספקנו, לא. אלה חיש תל אביב, חיש תל אביב זה בבתים. כן, אבל... לצאת אולי לכיוון בן שמן, לא, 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 אף פעם. עד שקראו לנו היום הגורם. עכשיו, אתה עובד בתקופה הזו, בצורחניה, ממשיך לעבוד בצורחניה? עם אופניים, לחלק מצרכים בבתים. כן. שליח. וחשוב מאוד הסיפור של השערה, מאוד מרתק. כן, כן. ששמענו שיוצאים להחליף בים בן שמן, הבאתי בקבוק קוניאק בשביל למכור לכל אחד, בשביל להכיל, שנהיה בשמירה, שיתחממו בקוניאק. זה קיבל כדור שם, אז אל תשאל, לא אתה מצנן את החג, הכדור קיבל ראשון, הקוניאק. הקוניאק. תזכור קוניאק. קוניאק, יפה. אז לא היה הרבה, אבל נדמה לי 777. לא, מדיצינל. נכון, נכון. מדיצינל. בראבו. טוב. אז אתה... היום שלך, הימים שלך, זה בבוקר אתה עובד, בעצם עובד כל היום, כן. ובערב אתה הולך למשפחת... לסרטים, לבית העם להתפלח. כן. להתפלח בבית העם ביום שלישי לראות את... שירלי טמפל. בצלאל לונדון, אבא לונדון. בצלאל לונדון. לא זה הלונדון הזה. ואתה הולך לנוער העובד גם בתנועה? כן, בנוער העובד. איזה פעולות אתם עושים? איזה פעולות אתם עושים בנוער העובד? כל מיני פעולות בנוער העובד לא... מה לא? לא משהו. לא משהו? כן. מפגשים, משחק חברה, לא. עכשיו, היו לפעמים בנוער העובד גם עושים לימודי ערב בתיכון. לימודי ערב, תיכון. נוער עובד ביום ולומד בערב. אתה לא הלכת ללמוד. לא, לא. אהבתי סרטים, אהבתי סרטים. אהבת סרטים. אהבת גם בחורות? קצת. אז לא היה כמו היום. לא כמו היום. הבנתי. היום שואלים אחרי זה לפעמים, אז היה... איזה ספורט אהבת?
אימא. ריצה. קפיצה, קפיצה לגובה. כן. אבל לא עשית הרבה, לא היה. אוקיי, אנחנו ממשיכים כבר בזה, ואנחנו מגיעים לקפטט בנובר. עכשיו רגע, שאלה. אתה זוכר בתקופת מלחמת העולם השנייה, היו הפצצות בתל אביב, אתה היית... הייתי בתל השומר, תל אביבינסקי. לא שמעת שום דבר. לא היה שום הפצצות, היה... עכשיו, שלום. המוסד הרעמד, אחר כך מורים, היה משל, מי היו האנשים? דוקטור קויש היה מנהל יחילוב אחרי זה. מנגן, איך שמה המורה לנגינה, נעמי? ריבקייס. כן, היה שלנו, היה מורים על רמה, זה היה בית ספר על רמה, הוא היה יקר, בנה בניין למץ ילדים, כל הבניין היה, מי היו, זוגית, עשירים, אבל הורים מגרשו למוסד, ואותנו, הוא אימץ, ביקש שיביאו אותי ואת אחי, ופינק אותנו. כל הכבוד. משהו מיוחד. עכשיו אני מגיע לקפטט בנובמבר. קפטט בנובמבר, מוצאי שבת, באום יש הצבעה על חלוקה. רקדו ברחובות באלנבי עד הבוקר. אתה שומע את, אתה שומע את הרדיו, כן, ואתה... כן, שמרתי, כן. ואתם יוצאים לשמחה ספונטנית. כולם בתל אביב היה שחום אנשים. ומה אתה, מה מחלקים? יין מחלקים? שתית יין? כן, יין, כוס יין, עוגות, היה, אני זוכר טוב. היה טוב. אבל כבר הערבים התחילו מריות, כבר התחילו יריות. או, אני שואל אותך. כבר מכונות. אני שואל, נכון, אני שואל אותך. אתה בתור חיש, כבר עוד לא גייסו אותנו. עוד לא גייסו. לא. הכינו אותנו, אמרו תתכוננו. תתכוננו, ואז מה קורה? ואז בא, הייתה, או, לפי ההיסטוריה והספרים, אם נגיד איזה שימור פרס, סאוסט, הוא בעצמו ב... משם, מבן שמן. נו. כבר בבוקר אחרי האום, אל תשכח, היא הייתה מודדת. רם ללוד הכל, מאות ערבים הולכים להרוג את הילדים. זה לא אומרים היום. אבל זה האמת. אז האישה שמחליקה של הגנה שמה, הלכנו להחליף אותם. כל הסיפור להחליף אותם. אוקיי. אבל, כן. פה שאתה לא יודע, למזלנו, כן. מי שהתחיל מכוניות תופס זה אנחנו. מכונית של האסל, לא של הלכי. נסע עם זה שהורידו ביפו את הבניין הרוס, ראית אותו? בטח. שזה של הנג'אדה והפטרה, מה שאתה אומר. זה לחי. לחי הורידו, שלחו מסעית. המכונית שם זה היה לחי, מי שהוריד את זה. אז אני מספר לך, לחי תימני. אמרת אצל, אמרת אצל. לא, אמרתי לחי. לחי תימני נסע לנמל, השאיר שם את האוטו, עם טון השני טון נכון ונפס, והבניין אף היה להם המון הרוגים. נו. אז למעשה הם חיפשו נקמה, הרי אבי זה, ואותנו תקפו בדרך. הנקמה הזאת, תקשיב טוב, הנקמה הזאת, הפעולה הזאת בסריה, ביפו, בכיכר השעון, הייתה שבועיים אחרי השיירה שלך, שבועיים אחרי. אתה בא איתי ואחר כך מצטער שאתה רואה שאני צדקתי? לא, אז אני אראה לך עכשיו הוכחה. הוכחה, אתה רוצה אז אני מרים יד, כי חשבתי שאני זוכר. אז אתה רוצה הוכחה, תכבה את המנוע. תכבה את המנוע, טל. רק כדי שתראה, אני צריך... עכשיו אני יכול. אוקיי, אנחנו חוזרים. אתה בשבועיים האלה עד השיירה, מהכ"ט בנובמבר ועד השיירה זה בערך שבועיים, אולי טיפה יותר. אתם מספיקים להיות מגויסים לעשות משהו לשמירה? לא גייסו אותנו, לא. לא גייסו אתכם לא, בכלל? לא, בכלל, בכלל, לא ידעו מה לעשות איתנו. אז פעם ראשונה שלוקחים אתכם לאיזשהו פעילות, זה לאותה שיירה ללוות איתם. אחרי שארגנו את הגדוד, כן. התאספו בסבב ביאליק כל המכוניות. רגע, אבל מי שליווה אותם זה רק המחלקה שלכם, נכון? כן, אבל הוציאו אותנו מתוך הפלוגה של ספק, אני חושב, כן, ספק. נכון. ואמרו לנו, אתם הצעירים, הצעירים, תלכו, גיל 17, כן. דולגין, כל אלה, כן. תצאו לבן שמן להחליף את הקבוצה. זה כן, אמרו, זה דבר פשוט, זה דבר שלא צריך. ואיפה התארגנו? בפתח תקווה, אלה מחבש. יפה. הצערה. רגע. ואז נוספו לנו טנדר. עוד מכוניות. זהו, אז אתם יוצאים... אתם מתאספים בבית הספר ביאליק ברחוב לוינסקי, ונוסעים, באיזה כלי רכב אתם נוסעים? מסעית פורד של חברת נתיב מפתח תקווה, שם הנהג ליברמן עם שלוש בנות, הוא נהג על ידי כדורים ראשונים שהוא קיבל אחר, הוא יצא, האוטו נסע לבד, אחר כך. כן, ליברמן. והוא ליברמן, ושם בו כל מיני שמן ו... חילקו את המצרכים, הביאו גם מצרכים. כן. שמן וקמח והכל על מסעית.
מסעית אחת. שבע מסעיות. שבע מסעיות יצאו מלווינסקי, מביאליק. מביאליק. ואתם כשבע מסעיות נוסעים לפתח תקווה. עם מחלקה שלמה, כן. עם המחלקה. עם שתי נוטרים. שני טנדרים. שתי טנדרים של הנוטרים. ויוצאים. ובאמצע הדרך ככה. ויוצאים לדרך. יוצאים לדרך. עכשיו, איפה אתה יושב? על אחת המסעיות למעלה או בקבינה? איפה אתה יושב? על מסעית של אחת המסעיות. יחד איתך למעלה, מי עוד יושב? כמה עוד מהמחלקה שלך? עוד שניים, שלושה. חלקו אותם על כל מסעית כמה. עכשיו, אם הטנדר היה הראשון, ואחר כך מסעיות, ובסוף עוד טנדר, איזה מסעית אתה היית? השלישית. השלישית, המסעית השלישית. מה התדריך שאמרו לכם? שאתם, אם יורים עליכם, אתם יורים, אתם יורדים? נתנו... מותר להגנה לעשות טעות. הכל, כן, הכל. הקמח שמו בצד. כן. הקמח. עזוב שם המכונית, אתה מסננת אחר כך, שיהו. כן. כדור אחד פגע בקמח, הוא היסטורית, בזה תדמית האצבע. פה מתאבדי, הנה הכדור פה. איך אתה מרגיש חוק? וואי, וואי, וואי. כמה היה חסר? כמה היה חסר? מזל שהוא בלם, מזל שהקמח בלם. הקמח לא עוצר כדורים, אבל מזל. והאוטו פה, הם ירו עם מקלעים. כן. מקלעים. ברנים. ברנים. אני אומר לך, והכדור בא, זה כדור פה. אבל אני שואל לך. לא. אז הקמח, זה לא הייתה טעות לשים שם את הקמח. קמח לא עוצר כדורים. אז מה רצית שיעצור? אני לא אמרתי שעשו טעות, אמרתי שחבתי בצד, בקצה הזה, מזל, פה. שנייה. אז יש לכם מסעית, שבאמצע יש... שנשרפת בחד על יד באמצע הדרך, זה חשוב. כן, כן. אתם באמצע, המטענים בצדדים, המטען בצדדים. לא כל אותה היה, אני לא ראיתי את כל המסעיות, אבל... אבל המסעית שלך, מטענים בצדדים ואתם באמצע. ולמה באמצע? תספר למה זה קרה, שהתאספנו מול המחנה של אלה שאמרתי לך. עוד מעט נגיע למחנה. זה חשוב, כי אני הייתי משה איש לא היה. רגע. אני הייתי אישית, הוא היה באותו אחר. אוקיי. אז אתם יוצאים מפתח תקווה, מזרחה לכיוון ראש העין. יורים עלינו כל הדרך ברובים. מאיפה הפעם ראשונה? בכפרים ערבים, בסביבה. אתה זוכר את השמות שלהם? יש שם כפרים, החבר'ה יצאו ראש העין. מגדל צדק זה לא שם אחר היה. אומזרה, מג'דל יבא. ואפילו זה, איך כאן? מג'דל יבא? לא, הרחוב הזה... היישוב הזה, מה ש... אומזרה, דר טריף. בטריף. טירה. רק, לא, אבל מקומות, בגדל צדק, גם מקומות קרוב לכביש. כן. ירו עלינו, והחזר, מה נחזיר? הם החזירו, פתאום אוטו נשרף. אוטו עם המצרכים התחיל לשרף. למה? טראמפ. כן. אז מה עושים? אז מה עושים? אז עצרו. כן. הביאו את המצרכים לאוטו אחר. כן. ונוצאים. וגררו את האוטו? לא, לא, האוטו עם המצרכים נשאר. וגררו את האוטו, נכון. זהו, גררו. קשרו אותו בכבל למסעית אחרת. כן, ונוסעים. ונוסעים. ואתה במכונית רגילה, לא עם הכבל. אתה במכונית רגילה. לא עם הכבל, במכונית רגילה. רגילה. עכשיו מגיעים לסיבוב הכי חשוב, זה חשוב הכביש. כן, רגע. הכביש הזה כל הזמן הוא צר ומתפתל. לא, רק בקטע הזה. כן. ויורים... יש שם קטע של מחנה בית נבל, המחנה גדול של הצבא הבריטי, כן. ענקי. כן. הקצה פה, אמרתי לך, היה אוהלים ומחנה אוהלים. כן. ואנחנו באנו עם הכביש הזה והסתובבנו, בדיוק מול האנשים האלה שהחליפו, אמרתי לך, עם חולפק, עם לא לגיון, ואני עומד על זה כי אשתי אישרה את זה אחרי זה. אוקיי. היא, שאבא שלה עבד, היא סיפרה לי. אוקיי. נו, אחרי זה תבואי להעיד, תעזרי לבעלך. כל פאקים, כן? כן, מיוחד, לא ליגיון. ליגיון הרי היה תחת... אבל זה היו חיילים ערבים. או, עכשיו אנחנו יורדים בכביש, בדיוק מולם, בדיוק מולם, המכונית נעצרה. למה? נכבעה לגמרי. המכונית שלך, קובטה. מכונית... אתם המסעית שאתה נוסע. כנראה אם היה מחובר, לא ראיתי, הייתי באוטו. לא זוכר. היה כאן, וכולם התאספו והתחילו לרדת, והם רואים אותנו. באיזה מרחק הם היו? 50, 30, 40 מטר. בתוך זיתים, אוהלים. זה לא, והיה מחנה גדול בריטי, נהרגו גם שתיים מהכדורים שלהם. רגע, שנייה. רגע, עכשיו אני אספר לך מה שקרה, למה עשו. באברהם ברם צעק, גם כתוב בספר שלך. הוא היה במסעית שלך?
מפקד המחנה, מפקד המחלקה. המחלקה, אבל הוא היה, אתה היית במסעית. לא, הוא אמר, תעלו למסעית שלנו, ותעזבו את המסעית שישרף. היא נשרפה, לא זוכר מה שקרה איתה. המחצעית שהיא מסעיר את זה. והמסעית שלי נסע, נכון? כן. עכשיו היא יורדת, אמרתי לך, הכביש שלך ככה וככה. כן. פה הם כבר יורים בכיוון הנהג. גדעון שמר עמד עם מאוזר, לא שכח, היה גיבור. כדורים ירו עלינו. הוא ברח לאותו אחר, לא יודע, ירד, והמחנית נהרג, הנהג נהרג, ליברמן, אז היא נכנסה בתוך הגדר אליהם, למחנה שלהם. רגע, רגע, אני רוצה לשאול אותך משהו, פה עברה, רגע, עברה. כן, כן. יש, כשאתה נוסע בהתחלה של מחנה בית נבלה, כן. בצד שמאל יש בניין שהוא היה בית הספר של הכפר, אתה זוכר? יש שם בית אבן. המכונית שלך, המסעית שלך, שאתה נוסע בה, שהנהג נהרג, ליברמן, נהרג, כן. איפה זה היה? יחסית, כשמתחיל המחנה, זה היה בהתחלה, או שכבר הצלחתם עוד להתקדם קצת? הכביש קיים, מוכח להיות אותו סיבוב עד היום, כן. מה שלא ישר, ככה וככה, פה זה קרה, פה, במקום פה ככה, זה... הוא נכנס ככה. הבנתי. עכשיו, ואז הוא נכנס בגדר או בשער? בגדר. בגדר. עכשיו הוא עמד בגדר, כן. אז הם ירו, ירו אלפי כדורים, כולם מסננת. הוא אמר, תמותו בגבורה, לא יש ככה, אני כמו חלום זה, תמותו בגבורה. איך למות בגבורה? שותים אותנו, אבל חונכנו ככה, והוא מפקד, אתה יודע מה, זה משהו, זה טראומה. ונפל עליי, הוא הציל אותי מהסה, הגוף שלו עליי, מלא עם דם. כדור אחד פה, דם. עכשיו, עלה אחד מהם, לפני שאנגלים באו במחנה לצור אותם, לכן זה לא יכול להיות ליגיון, עוד פעם הוכחה, ובא אחד, קצין בריטי משך אותו אליו, את זה שירה. אבל לפני שהוא משך אותו, ירד צרור, הוריד לי את הרגל הזו. ירד צרור. אם זה היה מלחמת השחרור אחר כך, הייתי מת, היו כאן חותכים. הם עשו ניתוח יפהפה, תמיד שואלים מי ניתח. סיפרתי שהיו קולונלים, באו בגלל שהורידו רכבת ברחובות. אז הקולונלים לקחו, ולמה לקחו בשבי? קצת, זה הקטע הדרמטי, רגע. אני שוכב, שוכב, שוכב כדורים. באו האנגלים, השתלטו על האוטו, גירשו את החבר'ה האלה, שמה שתקרא להם תקרא, שמו בשואה. מי יצא חי? חבר טוב שלי, חבר אישי שלי, שקרא יורם בתל אביב, אחר כך הוא מת מחוסם עורקים סתם בקרב, בשדוד הקרב הקשה ביוני, שהם נכנסו שם עם... כן, עם כן, בפילבוקס, בפילבוקס. משהו נורא. אז הוא יצא חי, והגזבר של בן שמן, הוא רואה מקור, הוא ישב תחת הגופות עם תיק 3,000 שרלינג. הוא הביא לכפר. אז הגזבר יצא חי ויורם ואני פצוע קשה. מישהו סיפר לי שהגזבר שם את התיק על יד הראש כדי להגן. לא שייך, לא יכול להיות. באו כל כך הרבה כדורים, שחטו את כולם. האוטו היה מסננת, גררו אותו אחר כך לנתיב. שעצפו את כולם את הגופות, נוזל מפה דם המון. הביאו חובש פה כדור היה תקוע של תומי. את כדור הוציאו, את הרואה הוציאו. אז כך הגעתי 84, מותר לגלל סוויץ. והרגל הזו הייתה מרוסקת. נוזל דם, נוזל, נוזל, נוזל המון. אחד מהקסינים שם שהיה פשלה אמר, אני אחסה את הבחור עליי, כנראה יפה דומה, אז הוא הוזיז, זה אני רוצה לפגוש, תסדר שאני לפגוש את החיה, את הקצין שאמר לו, לא הורגים שבוי. הוא רצה לחסל אותי בשביל שלא יהיה להם עדות. זה מופיע בקטע שחטפתי שם. אוקיי. שעשה את הזמן, הם כותבים לא נכון, כותבים שעשינו מתים, לא מתים, אני בשבי. ונוזל דם, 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 נשאר אולי 2 ליטר דם. לאן סוחבים אותם בבאר יעקב? רגע, מי חובש אותך פעם ראשונה? אז אמרתי, הביאו חובש ערבי מכפר בסביבה, כן. כי זה היה בקצה, ואחר כך... הוא היה מהליגיון, מהחיילים? לא ראיתי כלום. אתה לא ראית. פה, שם לי, והרגל נוזם עוד דם. שמו תרבושת, עשו את הדם, הייתיות בחוץ, לא חשוב. ואז לוקחים אותנו למסעית. על המסעית אני זוכר שהלך חייל בריטי טרמפ דרך על הרגל, התעלפתי. אחרי 36 שעות התעוררתי, זה עכשיו הניתוח הקשה של חיים ומוות, בבאר יעקב, אני מתעורר בתחומים פרימיטיבי, אבל היו אנגלים, אמרתי לך, קולונל ניתחו, הם ניתחו המקצועיים. כי אחר כך כל הזמן שאלו אותי, מי ניתח, לא רצו את האלה, לא הכירו בזה, אמרתי, זה אנגלים. אז מה רציתם? לקחו את הניתוח, ככה תברו, תראה איזה רגל יפה. העיקר, התעוררתי, עוד ביקשתי מים, החיות היו נוצריות וכעסו, כי נודע לי אחר, זה לא כותבים את זה,
מהעיריות האלה, כבר מתו גם שני חיילים בריטים, והפצעו כמה. זה לא כותבים מאף מקום. מהעיריות מצד לצד, זאת אומרת... הם ירו כל כך על העותר. ירו משני הצדדים, אחד נכון, הוא לשני. נכון, נכון. ואחר כך, משה רייס, הם הגיעו למן שמים ורצו לדעת מה קרה לחברים שלהם, אז לא ענו, זה כבר כתוב אחר כך. עכשיו רגע. אני שוכר... אתם יריתם. מי זה אתם? אתם המגינים על המכון במסעים. איזה מגינים? מי מגינים? אין נשק. איזה נשק? מה, לא היה לכם נשק? אז אמרתי לך שלא. היה רוב מילץ כדור אקדחים. רימון? רימון מילץ, אתה יודע, מכיר אותו. זה הוא זרק עליהם. מישהו משם. בהגנה, רק אחרי... בטעות, כן. רק אחרי שהם ירו עליך, לא כשעברתם שם סתם. לא, לפני זה שעמדנו שם וחיכינו, אולי יחבו את האוטו, יצילו אותו מהשריפה. אז עמדנו, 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 עד שהוא אמר לעלות לאוטו, לעזוב את האוטו ולברוח עם המסעיות, כולם עלו על האוטו שלי. היו הבייש, אז אחרי זה היו כל אלה שנרגו על האוטו. אתה זוכר? אני פה רוצה שתבהיר לי משהו. בבקשה. מי, כמו שאומרים, מי התחיל ביריות? הליגיון, הערבים נקרא לזה, או הרימון הזה? הם לא ידעו, הרימון הזה, אני טוען היום, אני ככה חושב. הרימון? למה שמישהו יזרוק רימון סתם ככה? אני לא יודע מה, ילדים. ילדים, אבל יש לך מפקד. אני נשבע לך שזה כתוב אפילו... אני לא יודע מה כתוב, אני יודע שכתוב, כי יכול להיות שמישהו מהם טען שאתם התחלתם. אז מה, הוא יירה בברם ואני אחזיר לו רימון? אם זה מה שהיה, אז זה... לא, כולם שכבו, כי לא ירו עלינו סטרטן. רגע, אתם עכשיו אומר לי, אתה עכשיו אומר לי, שבכל השיירה לא היה שום רובה? היה רובים, ירו, מאיפה אני... רגע, סליחה, אני עכשיו אומר לך, מאיפה ילד בן 17 וחצי שיורים ומפחד ושוכן באוטו אחרי קמא, צריך לדעת מה נעשה ביתר השיירה? מאיפה אני צריך לדעת? אני שואל אותך... לא ידעתי כלום. בשיירה הנשק היחיד היה רובים, היה גם... של הנוטרים. היה גם הרי... הנוטרים. הנוטרים. אז הם אלו שהגנו? הם אלו שירו? כן, כנראה, אני לא יודע מה שהיה. אתה לא ראית. יש לי שהיה עוזר, זה היה באוטו אחר, הוא נפצע קשה, והיה עוד אחד, דריימן שלמה, לא ישכח אותו לחוד בית חולים איתי, כדור בבטן, אבא שלו ועיתון הארץ היה. זה מה ש... אני אדבר עליי עכשיו. אחרי יומיים התעוררתי... רגע, עוד לא. אני עוד חוזר לשיירה. בבקשה. אז אני מבקש שתבהיר לי, ממה התחילו היריות? היריות התחילו מרימון שאתם זורקים. הם ירו. הם ירו ראשונים. כן. זאת אומרת שהרימון שאתה סיפרת לי עליו, נזרק כדי הגנה עצמית. מתוך הגנה עצמית. רימון זורקים הגנה עצמית מול ברנים. אבל אתה אומר, אתה קודם הזכרת. מישהו כתב שהיה בשיירה. אני לא מדבר כתב, אתה ראית? לא, איך אני ראיתי? אז עזוב, אז עזוב. אחרי הקמח אני עזבתי. מה שכתב, עזוב, אני שואל אתה. אתה לא ראית, אתה שומע בגריות. אבל המציאו שהם ציננו את האוטו. כן, הם ירו הרבה, אתה אומר. כן. והמכונית שלכם, המסעית שלכם נתקעת בגדרות, ואז בא הבחור משלהם, עולה על המסעית, ומתחיל לרסס אתכם. לא, הוא חיפש מי אותך בשבילי זה. אני אומר, הוא מרסס. אז אני זזתי ככה, היות ואברהם ברם פה עליי. כן. אז למעשה הוא הציל אותי בגוף, אז הוא ירץ לו, אבל מישהו משך אותו קציר. ואז הוא הוציאו את כל הגופות, ומישהו היה חסל אותי. אתה היחיד שניצ... אתה מהמסעית הזאת... שלושה אמרתי לך. שלושה. אמרת גזבר. חבר שלי טוב, יורם. חי היום. מה? הוא חי? הוא נהרג אחר כך באשדוד. באשדוד. ומי השלישי? אני. רגע, אתה, יורם. והגזבר. והגזבר. שלושה ניצלו. כל היתר, אי אפשר לזהות אותם ברוב כדורים. עכשיו, כן. עכשיו, נהרגו בהתקפה הזו נדמה לי 13. כן. סך הכל. אחד מאוד מעניין, שוורץ כחל, הוא לא שכח, אדם יפה יפה, הכי יפה לפני איזה השכרה שנתיים, הנכדה באה לצלם, אמרתי, תני לי גם את תק, היא באה לצלם, תאר לך מה זה זיכרונות, השם שלו שוורץ, אין, לא מופיע. לא מופיע, אבל הוא ניצל כמובן. הוא נהרג. נהרג. באוטו הזה עלה לאוטו. זאת אומרת שהיה לו ילד כבר, זאת אומרת שהוא היה אבא כבר, אם יש לו נכדה. אז הייתה לו אבא. לא, אז הוא היה זה אבא. זה כנראה דור רביעי מה שבא. לא, אני אומר, הוא היה מהחברים שלכם, אז הוא יכול להיות שזו לא נכדה, אלא נכדה של האח. יכול להיות הכל. יכול להיות, כי זה לא נכדה שלו. כן. אוקיי. אז אתם, מבין ה-13 הרוגים שהיו, במסעית שלך,
כמה היו הרוגים? כמה היו עוד עשרה כנראה, לא ראית אותם. אתם הייתם... לא ראיתם מי, הם עלו לאוטו ו... ברור. אברהם ורם, עלו לאוטו ונצאנו. אז מרבית... וכולם שוכבים למטה. ואחר כך כדורים לקחו אותי, וניתחו אותי, ואחר כך יומיים, עכשיו תשמע טוב איך הציעו. האנגלים היו כבר אחר כך נתנו ליווי, היה לוויה של 50 אלף בתל אביב. הרוגים של השערה, 50 אלף, כולם בני טובים, דרך אגב, הרב אלוף הארץ וזה, אחד בן של עורך דין וולף, כי עכשיו בכינו יחד. בן יחיד, האמא באחד עשתה בן חדש, ואת הבן הזה פגש לי לפני השנה האחרונה. זהו. הוא בא לבית חולים לחקור אותי, לדסה, איך הבן מת, מה עורך דין? מת. חנן וול, ולייצר, אלה שניים שמעו איתי בקולנוע מגדלור, שלא יביאו מהגנה, שמרנו שלא יביאו נשק או פצצה. בזה חשבתי שהפצצה הייתה, אולי טעיתי, צריך עוד לברר. טעית, לא אין מה לברר. בסדר. עכשיו תגיד לי בבקשה. עכשיו, להחזיר אותנו צריכים לדסה. רגע, כמה זמן אתם, אתה בבית החולים בשמוע... זה עמוס, עמוס, התעוררתי רק אחרי 40 שעות, כנראה שהייתי שם. ליטר וחצי דם, הם נתנו עוד של חיילים בריטים. זאת אומרת, יש פה דם של חיילים בריטים. אולי בגלל זה אני לא... לא, אני... אתה יודע מה? אני מאמין ברפואה, אנחנו הולכים... אז... איזה דם בריטי, ארבע, חמש מנות, כל הזמן מנות טריות. נתנו את זה פעם פרימיטיב ונתנו את זה. מתעוררה, נוצריה, עשתה לי פנים, ביקשתי מים, כעסה עליה נורא. אחר כך נדע לי שנרגו להם גם בבוא ערבי, פצוע בכפר ערבי, ומחנה בריטי, פרימיטיבי, זה היה כמו, אז לא היה כמו עכשיו, היום. עכשיו, אתה ציינת. ואיך חוזרים להדסה, מעניין. כן. היה כנראה עוד פצוע, באמבולנס. עם ליווי בריטי. ועכשיו, לא כל אחד יודע מה זה, אם היית, אתה בטח יודע, נשא בגנה, מה זה טו פאונדר? טו פאונדר, זה מקרה... של ויגן, לא, מה זה התוכטרח טו פאונדר? כמה מנועים יש לו? לשמינית? לא, הגה קדימה, הגה אחורה, ידעת? זה לחמה בפלוגות של וינגט. עם שני אלה נסו דחם באמבולנס שרואים אותי שוכב. אם הם לא היו, היו טובחים, אז זה אני לא אשכח. הם היו צריכים להביא אותם לתל אביב, אין להם כביש אחר, עוברים ברמלה עם שני ליווי, אמבולנס שלנו שבא, בהדסה בלפור, בא ילד, חשוב, החיים התחילו, ואז אני שייך למדינה. עם זה שייך למדינה. הביאו לי סיגריות, והביאו לי שוקולד, והתחלתי מזלה שאין, בהדסה. אחר כך אתה יכול... עכשיו תגיד לי, רגע. עכשיו אתה יכול לשאול מה שאתה רוצה. עכשיו, בהדסה, בבלפור, בודקים לך את הפציעה. דוקטור מרקוס. מרקוס, האגדי. נכון. בודק את הפציעה, ועשו לי נעליים ראשון אורתופדיה. רגע. מה הוא אמר? הניתוח היה בסדר? מה זה ניתוח? הם כל הזמן אמרו, אמפוטציה שופרד זה. לא הבנתי. השם של הניתוח, אמפוטציה, הקטיעה הזו הוא שם של השופרד. הבנתי. אז הם אמרו, הוא אמר שהוא... הוא לא, מה זה? הוא אמר שזה היה עבודה טובה. אמרתי לך, קולונלים בריטים עבדו על זה. הבנתי. הרי הם באו של הלכי, שהוריד רכבת. עכשיו זהו, רציתי לשאול. באותו בית חולים גם שכבו חיילים בריטים מהפעולה של לכי, של הרכבת? אני לא ראיתי, אני פה שוכב. הבנתי. מיטות, חדר היה 20 מיטות. בית חולים צבאי, החיות כולם נוצריות עם הסמל, יפות כאלה לבן, ובית חולים פרימיטיבי, בלי כמו היום מודרני, כי ביחילו הייתי משהו אחר, זה אחר. ודם, דם, דם, ואז אני מרים את הסדין ואני רואה איזה פעם ראשונה. והיה מושג הכל. אז רגע, אז מה כתו לך? את כל כף הרגל? לא, רק את החלק הזה. את החלק החיצוני. והם אמרו לי שאם היה אחרי זה, היו מורדים בקלות פה. נכון. אבל דרך אגב, היה לי חבר, במשך שנים עברתי לעבוד בבזק, שיקרתי אותה. היה לנו חבר מי אנגלה, נכה צהל. אין לו עקב. מה יותר קשה? עקב או אצבעות? עקב הרבה יותר. הרבה יותר קשה. הוא 30% ואני 30%. ככה קיבלנו אז. רציתי לשנות לו כבר, אמרה לי, הרופאה לא אשכח, אל תיגש, יורידו לך ל-20%, בגלל שהיום מודדים, לא כמו פעם. כן, נקנע. ברור. זה מה שהיא ניסתי. אז רגע, אז כמה זמן אתה בהדסה בהחלמה? לא, אל תשכח שזה 47, נכון? 47. עכשיו סיפור יותר מרתק מכל הסיפורים שתשמע. תספר. כי שנתיים הייתי עוד בצבא, מה עשיתי, תשאל.
רגע, אז כמה זמן אתה אבל עדיין בבית חולים? הדסה יצאתי מבית חולים, קראו לי לסנדוריה, נעלי פיל, אתה יודע, נעלי פיל. כל תל אביב ראתה אותי עם הגבס הולך עם ברזל, ונעלי פיל לאותו עם אופניים, וקיבלנו תלושים לאכול במסעדה הקואופרטיבית. ולגור בכל... בבית ברנר? בבית ברנר? בית ברנר וגם אחד היה ליד הדואר, שלוש אחות ביום. פונוקות, שמות, המצריות ככה. עוד ציצה לתת לך בחור צ'יק, היינו עם מדים של צה"ל. הראשוני הנכים מלחמת השחרור. הבנתי. אז אתה... ואיפה קיבלתי לגוע אחר כך? בסרונה. הרי שענו אספים, וכל יום התגייסו ועברו חיילים. צילמתי המון תמונות, והייתי כבר פצוע, היה לי תנאים, נתנו לי. משכורת, היא עוד זוכרת, הלכו לבתים, ביקשו תרומה ונתנו לי משכורת. ככה היה הגנה, עוד הגנה, הרי הגיוס מתחיל ראשון לשני, רסמי, נכון. אבל מה שהיה צבא בריטי גם הכירו בהם, נכון, נכון. והבריטי וה... אתה סבלת מכאבים מהפציעה הזאת ברגל? עכשיו סובל, אבל הפציעה היא יפהפייה, אמרתי לך, סבלתי כל השנים, אבל הרגל הזו הייתה מושבניק אחר, עשית היסטוריה עוד מעט, עוד מעט, עוד מעט. חוץ מהפציעה ברגל, הייתה לך עוד פציעה? אין בקרב. רגע, זה היה לך יום פה. לא, מנכון אלם קרב. רגע. לא, התנהגות, אלם קרב. שנייה, אני שואל אותך. זה כלום, לא. הנה. נשאר. היה תקוע, נשאר. רגע, הוציאו את הכדור? את הקליע. את הקליע הוציאו. שעבר בקמח. בקמח, איזה מזל. אבל אחרי זה... רגע. כמה זמן אתה עם גבס עד שאתה חוזר פחות או יותר לתפקד? חודשים, עד שהתאימו לי נעליים אורתופדיות מיוחדות. כמה זמן? איזה חודשיים, חודש אחרי זה, הולך כל יום עם גבס עם ברזל. עם ברזל, טק, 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 שומעים אותך. נכון, כל תל אביב ראתה טק, טק. רגע, וכשאחרי שאתה מתאימים לך נעל כמו שצריך? גרים ב... על יד רמת אביב, היה בית ערבי גדול, קראו לו, לא יודע מה, שהוא שלו של שייח. שכמונס? בית השייח? השייח, שכמונס זה שכונה. כן. זה השייח גדול, שם היו בתים, ישבנו שם. כן, בטח, הביתה ירוק. איפה את? אני רוצה להיות... תעשי קפה לחבר'ה. אה, לא, רגע, אז אתה גרת בבית ערבי גדול כזה. כן, וביום אכלנו במסעדה הקואופרטיבית. אז איך הייתם נוסעים לשם? הולכים ברגל? היה רביבן. נוסעים או הולכים? נוסעים, היה אוטובוס, וקניתי מצלמה באיזה פוטו ברם, השמן. במאה יש עכשיו ארבע, זה הכל צילומים שלי, אני הראיתי לו תמונות. יפה. וצילמתי ביום, טיילתי ביום. יופי. שלום, אז כשאתה חוזר לעצמך, כמו שאומרים, ואתה כבר... מאוד היה, טראומה עד היום. עד היום... מה עובר לך בראש? מה עובר לך בראש עם כל הטראומה הזה? היום אתה לא עובר ביום. במה זה מתבטא שהיית ככה באלם קרב? אתה אמרת אלם קרב. כנראה שזה אלם קרב. במה זה מתבטא? לא יושבים בלילה, חושבים על המקרה כל הזמן. כן. שהיה ככה בינך ובין המוות, זה היה קרוב. הייתי כבר מת. עכשיו תגיד לי, אמא שלך... יודעת, באה לבקר אותך בבית חולים? איך היא לא הייתה בארץ אז? אה, נכון, היא לא הייתה בארץ. אבל אתה כותב לה... הוא נהרג, היא אלמנת מלחמה. כן, אתה כותב לה, אתה כותב לה... מעט מאוד כתבה, היא לא הייתה, היא לא הייתה על רמה שכנית כבר. והיא יודעת שאתה פצוע? היא יודעת שאתה... ישנה תמונה של הפועל. היא יודעת שאתה פצוע? כנראה ששמע מאחי, אחי התחתן עם אנגליה, הוא חי שם, אז היא הייתה איתו. טוב. שהיא קיבלה פנסיה מהצבא הבריטי. כאלמנה, כאלמנה. עכשיו תגיד לי בבקשה, כשאתה... שהוא יצלם בפנים את התמונות. אתה חוזר לצבא בעצם, מחזירים אותך לצבא לשירות. לא, אבל מה שעשיתי זה מאוד מעניין. מה עשית עכשיו? או שהלכתי עם הגדוד לסוף ההוגים, פצועים. פעם הייתי במחנה של גבעתי, על יד חובות, איך קראו לו? בית אהרון. בילו. לא, בית אהרון. על יד בילו. כפר אהרון. ביתן אהרון. לא ביתן אהרון, כפר אהרון. היה מחנה. כן. ונתנו לי, זה יפה, נתנו לי עבוד בשקם. יום אחד באו לוחמים, לא יודע, גבעת יומה. זרקתם בירה וזה וזה וזה. אתה אמרתי לך, כסף? חסר 17 בקופה. הם באים לוחמים, אתם מדברים איתי על כסף? הם באו לשתות בירה וזה, לוחמים ויצא קרב. משפט. עזרה. רק אחרי משם, גם בתל אפריר היה, בסרפן לשמור על הסירים.
היה לי בית, חילקתי להם סיגריות, היו אסירים, מפקד המחנה, אז תשמע טוב, לדבוק את הספרים. אני עוד דבר טוען, היות והביאו, הם לא חייבים הכל לדעת, מהצבא הבריטי העבירו אלינו, סגן אחד, סגן משני שניים, אתה שומע את הטעות עוד פעם, מה זה היום סגן? שניים. הרי צבא אמריקאי זה דרגות אחרות, צבא בריטי דרגות אחרות. Blessed of the Sardin, the W-O-1, Blessed of the... זה טעו. ואז אמרו לו, תקנה בחוב נחת בימין, אסרי יודעת שם החנות, דרגות. צחובוי. צחובוי. פאטל, עיראקי, הוא מפקד המחנה. היו שם כל מיני אסרים, מה עשיתי? גידלתי עגבניות. אני אוהב חקלאות, הגיעו עגבניות, היה המון, הלכתי למפקד את המחנה, ואמרתי, יש עגבניות, תנובה נותן לכם גנובה, אני נותן לכם עגבניות טובות. לא רצו לקנות, קראתי לאסירים, הרסתי את הכל. לקחתי לקרמן, מכרתי, יפה יוזמה. כי אחרי זה יצאתי לו שם. אני בא שם, משפט, יש לי פה, עניתי. לא היה, גם אין עכשיו. הם אמרו לי, מה זה הדבר של... זה אדמה של אף אחד. לקחת סעשרים שיעבדו, סיגריות, עגבניות, ניצאתי לכם לתת כסף, אמרתם, טוב, אני אתן תעודה, תעודה ייתן לי גרושים, משחק כלבים. הקרתי את הכל. שעתי שני סלים, לקחתי ברגע, תדע, חופשי, מחרתי בקרמל, חזרתי. נשמע, כלום לא עשו. זה קטע מעניין. אז שמשם לגדוד, או, יותר יפה. בכניסה לרחובות, היה של גבעתי כמה צריפים, בכניסה של הרמוד של וייסמן. אוקיי. ואני צריכתי קלפים, הפסדתי, גנבנו את הרנגולות, זה חשוב מאוד, כי אמרתי, איפה, באיזה רפול? נכון, אצל רפול הייתי בבית. אח שלו גר בגיפטון, גנבתי לו את הרנגולות מהלול בישלנו, שיהיה פה, עכשיו אני מודה. תיזהר, אין לזה התיישנות. הבאנו תרנגולת בגיפטון הזה, הכל קטן, ובישלנו את זה בלילה חבר'ה. עכשיו, ביום איפה עבדתי, תימנים בארמון של ורה ויצמן, והוא, אני לא אשכח, הוא עולם בכביש, ראיתי אותו, הוא היה הנשיא הראשון, ועבדתי בשדה חצי לירה, חצי לירה המון כסף, קלפים. למה קלפים? אז מה לעשות? שיחקנו רמי, לא חשוב, טיילנו בחוב, אז גם היה קטע אחרי זה משם, למחנה אמרתי של של המפקדה, משם לפציעים, ככה התרגלתי, עד שהגיע. עד ש? עד שהגיע תאריך של השחרור. מתי אתה משתחרר? ראשון לשני 48. ראשון לפברואר? לא. לא, ראשון לשני 50 רציתי להגיד, 50, זה היה תאריך שחרור. אז עד 1950 אתה עובד בשקם, עבודות פקידותיות, לא, לא היית לוחם כמובן. איפה, איפה, עד איפה? בגבעתי, בסוף. לא, הלכתי מגדוד, לאן ששלחו אותי. כן, אבל לא, היית איש מנהלה, אתה לא היית לוחם. מנהלה, הייתי פעם סוער, פעם פה, פעם שם, פעם מגדוד. לאן עבדתם? לאיזה מחנות אתה היית? באיפה היו הבסיסים ששירתת בהם? גם אפילו בתל נוף. גם בתל נוף? כן. ואתה מקבל משכורת, אתה איש צבא, אתה מקבל משכורת. תגמולים כל הזמן. כל הזמן. וכשאתה משתחרר בפברואר 50, מה אתה עושה? בפברואר 50, איפה עבדתי? מה אתה גרתי שם, בבניין הזה. בשכמונס? בשכמונס. כן. אכלנו במסעדה. כן. הכרתי בחורה, איפה שהסוכנות, חוב בנמי. כן. איך הוא, זה, הסוכנות היה מחלקת הזיכרון של, של, של צהל, איך קוראים לזה? הנצחה. מחלקת. ירדתי שם, הייתה בחורה בשם ציפורה. ציפורה מה? בורשטיין. כן, בורשטיין. מחולון. התעזרתי איתה והתחתנתי איתה. ואיפה אתם מתחתנים? בשנקין. ב-1950. פה שנקין, איך קוראים לאולם, נעמי? אושר. אושר. אולם אושר. היה הרבה אושר. וקיבלתי דירה. קיבלת בתור נכה צהל? דירה, מעניין. ברמת חייל, זבנו את זה. לחיילים נכים, דירה על קומה אחת, okay. עם מרפסת, ועבודה בבנק לאומי. אני בבנק שונא כסף, וכל הזמן... אז אתה
מתחתן. קרטיס סאונד, מתחתן ועובד כנכה צהל. שיקמו אותנו בבנק לאומי, באיזה תפקיד אתה? רגע, בנק לאומי יותר מוכר, התחלנו קודם מקורות עבדתי. פקיד, רחוב שהיה ספיר וקוזלובסקי, פינחס ספיר ו... אשכול, לוי אשכול היה מפקד, מנהל מחלקת ההתיישבות של הסוכנות, רחוב קונו התמר, זה היה לבי. שם עבדתי וגרתי, התחתנתי ברמת חייל בדירה. בדירה. החלטתי, ועכשיו פה מתחיל הקטע של זה, שלא יסיר. ספר. לא מוצא שקט. עבדתי שם במקורות, אחר כך, אז שיקמו, נתנו מה שרצה לך. אחרי זה עבדתי דן כרטיסן, תקופה די ארוכה, כמה חודשים טובים, וזה גרתי בשיקון דן, טיק, היו שכירים, חלק מהשכירים נכנסו קבועים, חלק קטן, חי צהל, אבל חי צהל היינו כרטיסנים, מה שוסון, אתה נצא גם. אני זוכר את הכרטיסן. לא מוצלח בכלל, שוסון לא מוצלח, היית עוד עוד צהל. רגע, אבל היה לפני זה כרטיסניות גם, היה כרטיסניות. וקיבלנו רפורטים, אם מישהו יטעה, גרתי בשיקון דן, אז זה היה עולם אחר, נסענו, עבדתי בדן, עבדתי פה, עבדתי שם. כשעבדתי בנק לאומי, בן גוריון אמר מהיר לכפר, רוצה לצאת ישוב. האישה מתנגדת, בצדק, גם אחותה, אחותה הייתה ביוגב. אחותה, מהשלישייה של אומנות. מושב טוב. לא, היוגב אבל זה... בתשן. בתשן נרסה, הם קיבלו דרך אגב, אתה תפתח מפה, המושב הכי הרבה בתים טובים, אדמה הרבה, של ערבים היה, היה גב, אחות שלה, וכעסה עליי, למה? לקחתי את אחותה, את אשתי, למושב. או, עכשיו, לפני זה יש קטע, אם אתה רוצה לשמוע על קליבר, זה מאוד מעניין. אני רוצה בהחלט. שמעון פרס, אסור להגיד היסטוריה, כן ולא, אסור לי את הדעות שלי, אבל הוא כן עשה המון, חילקו בתל אביב טקס, מ-50% ועוד, עוד הראשון, עוד... מלחמת הקוממיות. בסדר, חילקו עוד. אבל מגיע לכל הנכים, הוא קבעו מ-50% למעלה. מבנק לאומי ציצלתי קרלבך, אמר, תבוא אליי ביום שישי, עורך מעריב. אשתו ג'ינג'ית, תראה זיכרון. חוב בן יהודה לוי 88, היום זה בית של מסכנים צימר כזה. עליתי במרפס לקומה שנייה, אז שנה אחרי זה הוא מת, 56. מה בחוץ, ואשתו הביאה הוגה, אז היה של יום שישי ותה אני שותה. ביום ראשון, ממה ראשי, חבר שם לי דברים, תודעת המולדת אינה ניתנת לפי החוזים, בום. בן גוריון היה בשדה בוקר, כתבתי. וקיבלתי תשובה, חבר שאיננה, זה היסטוריה. לבן גוריון, למה סמל הנכה? ענה לי ואני יכול לצטט כל מילה. מבחינה אישית ונושית הצדק איתך, אבל שקלתי שיקולים כלליים, הוא התכוון לעצב וללכי, אז הוא שנה אותם. וידעתי שכל קבוצה לשעבר תעורר, תשמע כל מילה משדה בוקר, שלחתי להם את ה... תעורר גוזית נורד, לכן התנגעתי, אבל החוק שוקל שיקולים כלליים והוא גם עלול לטעות. עניתי לו חזרה, אם החוק טש יתקנו, יפה. באמת שימו פרס חילקו הלאה, אחר כך עוד משהו, לוחם שמקופח, מותר לי, פלורנטין. בא איגוד נכי צהל, יסדו אותו, יש לי ספר שקיבלתי אותו נכי ותיק, איך נוסע, תל השומר, מה זה, מה הראשונים. נכי צהל, תמיד אין מקום בעולם שנותים כל כך הרבה דירות וחוץ, ידוע, פה אין מקום בעולם, עכשיו התחזו כל מיני, אז נעזוב את זה. הוא ענה ככה וחילקו לנו את הזה. את האותות. את האותות, כאילו. אבל עכשיו אני מדבר על המושב. רמת חייל דירה, מסעית, בנק לאומי נתן... בנק לאומי. כל יום אני בא לעבוד בארכיון, לא אשכח, בשנת 50 אמרנו, תחזור הביתה, תביא עניבה. ידעת את זה? לא ידעת. זה הפק, זה לא בנק הפועלים. אמרתי, מה? אני עובד בארכיון. הביתה, עניבה. עבדתי שם שנתיים, לא אומר, כל יום תשבצים, אני לא מוצא את מקומים, מהיר לכפר, רציתי מושב. לוקח את האישה, לוקח מסעית, עולה למושב ניצני עוז. שם נתנו משק, נתנו משקים. המושב הזה הכי חריג במדינה. נו. היה שם נוער עולה שהתחנך בוויטקין, חבר שלי, נוער עולה נהדר, קיבלו 80 יחידות דיור, אדמה הטובה ביותר בארץ קשה, הרי עבדתי אחרי זה, ותקציב בלתי מוגבל.
והיה רק 40 יחידות הם תפסו. צירפו לשם מסרופה ופתחיה תוניסאים. אנחנו שושם לכפר היו צריכים לעלות משפחות, אחת לפני עלתה. עכשיו, אני מוכרח לציין, לא ראיתי אשתי, זאת ציפורה שהיא עכשיו ב-82, הילדים הגדולים בקשר עם נכדים יש נינים, היא היה לה שיתוק ילדים. שאלתי את נומי, אתה התבעל לגינה, מה פתאום? גם כזה. לקחת אותה לשם, בא והיה חיים, הייתי כמה שנים, אז אחרי שנה וחצי היא ברכה, היה משהו, היא ברכה לאבא שלה, ואיבדתי את הקשר איתם. אבל אני רק אספר לך מה היה. הייתי במושב, הכנסתי גם פעיל, אליקים האצני, כולם ביקרו אצלי שתו תה, שורת המתנדבים בזמנו, עד היום. אני נכנסתי במושב חיי תרבות. באו סוכנות אליי פה, שאלת על המצפקות, זה מרתק, רוצה, אני לא מתבייש מזה. רציתי להצליח, שתלתי, באתי עם חודש מאי, במאי אין כלום. זה הכל טוניסאים, אנשים חרוסים ועובדים. ואני עם כדור הרגל חשבו שאני מרגל מהסוכנות, איך אני עוזב בנק ובא לעבוד איתם. שדה יפה, אפילו קיבלתי פרס ספרותי, היה פרס על... ושם הכנסתי להם חיי תרבות. קניתי אקדח, נסעתי יום אחד תל אביב, היה רצח בצפון תל אביב, פיטלי מהנדס, יתל. ואני עם אקדח כזה, יתל. ובלי צברח, ולמה נזכור, ושם הסרט הנידון, תראה, זיכרון ומספורים. נידון למוות ברח. אולי זה מאדם האנגלי. הנידון למוות ברח. נכון? וזה היה בקולנוע צפון. אז הגזמתי מה שאמרתי? לא, לא, זה באמת. הסקלורוזה? לא, הסקלורוזה אצלך בסדר. אולי זה אדם למשנתי. אז מה, אתה היית שם בסביבה? באתי לשם כי הלכתי לבד הפועל להביא תרבות. לשם התנדבתי כל סוף השבוע אין. ואני נכנסתי למלכת לקולנוע, תעבדו כל השבוע, יום חמישי זה... עכשיו היא לא שיתפה פעולה כי היא לא רצתה בכלל להיות שם. לא אשכח, יום אחד באו הסוכנות, ואני עשיתי מהפך שם. היה בירותיים ב', אתה יודע, כל השטח של ניצנאון. בורגטה. עכשיו, שמישהו רוצה תקציב, מגיע לו פרה, נותנים לו עגל ללוב או פרה מזה. אני הכנסתי תקציב לול, היה מגיע לאלף לירות, תביאו לי לול. מה זה לול? 300 פגיות, אוכל, אוכל ביצים. אחרי חודשיים יש לי ביצים. ירקות וביצים. תבין איך שהייתי. אז לא רוצה פרה בכלל, והייתי בכלל אחר. תרבות הכנסתי שם, נסענו לנתניה. אמרו לי הסוכנות, מגיע לך פרידה. לך למושב עזריאל, ברגל, דרך קלנסו, אתה... כל הכפרים הערבים לא היה, טייבה היו לי פועלות שעבדו. היו, הכפרים הערבים היו. הם היו קטנים יותר, אבל... שלא ידברו, הם בנו שם בתים ללא... בסדר, אבל הם היו, אבל הם היו קטנים, אבל הם היו. קטנים? היום הכל הלוואי על... בסדר, אז הלכת למושב עזריאל, הלכת למושב עזריאל ו... להביא פרד. כן. אני רואה תימני, מה זה פרד? כולו מכות וחבורות. קראתי לו עזריאל, לקחתי אותו, והפרד הזה הציל... כולם לקחו סוסות, הרי מגיע סוסה, בבוץ, ככה בוץ. הפרד היה מוציא את המכונת צילום מהאדמה, הפרד קראתי לו עזריאל, בן שאחד נולד להיות בן שם, עופר, נפל מהפרד. זה הפרד שלי. עכשיו, יוזמה ראשונה שלקחתי שם, אתה רוצה לשמוע, זה מרתק גם. ספר. באתי, שאלתי... דרך אגב, בששת הימים הוא קיבל המזכיר הזה, כהן, שם היה משפחת תוזן, אבל הוא כהן אחד מהמשפחות, מהמזכירים, באתי עם כסף, מחרתי את הדירה, אני מזומן. מקום להשאיר שנה ללא ניסיון, איך להצליח? להצליח זה לסוף את הקשרים, לא להשאיר פתח. אז מחרתי את הדירה, לי כסף, מזומן. באתי לשם, שאלתי, אני יכול לגובב את השדה הזה, כניסה אתה מכיר לי, כאן לעשות את הכביש. הסתברו עד היום, יש כל הזמן מזכירים ניסיוני עוד מבחינת תחבורה. בכביש הזה בפינה, עוד פעם, שדה 100 דונם, אתה נזכר 100 דונם אלומות. הלכתי ליד חנה, הקומוניסטית, לא אשכח, באתי אליהם, קומוניסטים ממש שם היה. זאת תקמיד גם, אני חושב, משם. נכון. באתי שם, אני יכול לקבל את ה... אתם זה, תעשו לי, תכבשו לי את חיטה. מה התברר? הם כולם, בא רק חודשיים שם חודש, 300 חבילות קש פתאום על יד הבית שלו. היה מרד, מה קרה? זו יוזמה שלי, לקחת, ראיתי שהקש בפנים הזה. עכשיו, שילמתי מזומן, בא מחבש, כבשתי את המחצים והלכתי לבוא עם עזריאל. אתה יודע?
וזהו, היה לי קש, וככה עשיתי זה. איזה עכשיו... גודל דירה יש לכם שם? יש לכם בית סוכנות כזה קטן? היה בית סוכנותי, ברזל, למה גררתי אותה, היה לי ברמת חייל, יש מחסן. עד היום שבניתי שני חדרים, אתה אומר, אמרתי לך כישרון מהבריטים, שהכניסו את אדם בונה, כל החיים עבדתי כישרונות לבד. איך בניתי מחסן לבד? ממה זה בא? מה, נמצאתי את זה? זה ברמת החייל. אבל יש עד היום קיים, רגע, ואחר עכשיו, כך עבדתי גם עכשיו, בשיפוצים. עכשיו, כשאתה בניצני עוז, כשאתה בניצני עוז. לא, חקלאות. רק חקלאות, אתה לא מרחיב את הבית, אתה לא מרחיב אותו. מה, זה הסוכנות הרחיבה. אבל... לא, אני שואל, הבית שלך קיבלת הייתי הבית... הייתי שנה וחצי איתה, ואחרי זה הייתי לבד עוד הרבה שנים שם. אז אשתך, כמה ילדים נולדו לך? שניים. שניים. נהדרים. נהדרים. שניהם נולדו בכפר או ש... לא, לא, בכפר אחד. אחד בכלל לא באתי לראות אותו, היה בחולון. היום בקשר, זה היה אז. רגע, רגע, הראשון נולד... אתה רוצה 80 שנה ברגע? הראשון, אני בטח, אני לא רוצה ברגע, יש לי זמן. הראשון, רגע, הראשון נולד איפה? ברמת החייל או במושב? במושב. ברמת חייל. הבאתי אותו ב-5. באיזה שנה? באיזה שנה הוא נולד? הוא נולד ב-1, 51. 51. היום בן 60 וכמה? 3, 4. כן, עוד מעט. כן, כן. והוא נולד שם, ואיפה נולד הבן השני? הבן השני בחולון. אחרי שאשתך עזבה כבר? עזבה, הלכה לחולון. אז אתה עם אשתך, אתה בניצני עוז יחד עם הבן, והיא עוזבת... לא, עם שני הילדים, היא הלכה. נתתי גט. רגע, אתה נתת גט כשאתם בניצני עוז. אני בניצני עוז, והם כבר בחולון אצל הסבא. אצל הסבא, אז היא, אימא שלך חוזרת להורים שלה, להורים שלה, עם שני הילדים. עם שני הילדים. שני הילדים. והייתי לבד שם. ואתה שומר איתם על קשר כל הזמן? זה לא הייתי בקשר איתם. לא היית? אסור לשקר. לא היית בקשר. לא. למה? עכשיו חידשתי. למה? היה קשה? שאלת מה. כן, כן. אז אתם נפרדים ב-1950 ו... מתי אתם נפרדים? 1950 ו... 50 ו... 55 באתי, 57-8. נפרדתי. 57-58. הייתי ב-28, אז באתי כל מיני. עופר היה בן 3. בואי תעזרי לי, מותר לך לעזור. אם מותר לך לעזור, נכון? הם לא מתנגזים, קצת ביניים. בואי שבי פה, בואי שבי. לא, לא, אני שומעת טוב. אז תשבי באזור. כשמשהו יצרום לי, אז אני אבוא. עוד מעט אני מבקש שקש שפה. רק רגע, מודי, עופר היה בן 50, בן 3. שהם עזבו, נכון שלום? אופן נולד 57. בתחילת 57. 31 בינואר. אז הוא היה בן 3, אז אתם נפרדתם ב-60. ב-1960, כן. אוקיי. אבל היא נסעה קודם, הוא היה בן 3. אוקיי. ואתם נפרדים גט, ואתה נשאר בניצני עוז. נשאר בניצני עוז. ואת כל מיני עבודות מזדמנות. איזה עבודות? כל מיני... כמה דונם יש לך שם במשק? הים דונם, לא איבדתי, לא איבדתי, כבר עזבתי. למה? תאהבת את זה כל כך, למה עזבת? לא, כי עזבתי, כי אין משפחה. נו, אז מה? אמרתי לך, הייתי, גרתי שם, עברתי בחוץ. מחתי תנורים בגליל, בשלג. מה עשית? כל מיני עבודות. בנייה, עבודות בנייה, בנייה בעיקר. כן, נכון, נכון. בניין. כן. אתה העסקת פועלים או שהיית לבד? לא, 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 לבד. כל מיני עבודות מזדמנות. חוסר ציבות. אתה רוצה את האמת, אבל... הבנתי, בסדר. ואתה עובד... אני יושב על יד סופש, מותר לדבר הכל. אתה... העיקר שעכשיו אני בסדר. אתה כן. אתה חי ו... חי ולא חי. אתה תומך במשפחה? אתה תומך בילדים? אתה נותן להם מזונות? ודאי, נתתי מזונות, כן. לגדולים לא. כשהם גדלו, לא. נכון. אתה אומר, ברגע שהם גדלו, עברו גיל 18, אז הפסקת. כי עברתי, אני לא יודע מספיק לך קסטה, אחר כך התחתנתי... אין לנו בעיה עם קסטה, יש לנו 100 קסטות. אין לנו בעיה. אז אתה... לא יהיה הפסקת קפה, תסגור, נשתה קפה. אתה רוצה לנוח? כן. אז בוא נעשה הפסקה. אתם רוצים קפה? אני לא רוצה קפה, הוא. בסדר. יפה שתיתם, או לא שתה. יפה, כן? כן. אז ב-1960 אתה נפרד מאשתך, היא עוברת לחולון, עם אבא שלה. עם אבא שלה, עם שני הילדים שלכם. הילדים, כן. ואתה נשאר בניצני עוז, ואתה בעצם מפסיק לעסוק בחקלאות, ואתה עוסק בעבודות מזדמנות, נקרא לזה. כל יוצא מהמקום, יושב, הולך, כן. כמה שנים אתה בניצני עוז?
כמה שנים אחרי שנפרדת מאשתך? 8 שנים. ב-60 נתתי גט. כן, וכמה שנים אחרי זה? אחרי זה עוד הייתי עוד שנתיים. 62 בערך. כן. לאן אתה עובר? אתה מוכר את המשק? לא שלי המשק, אבל אחזיר אותו. אתה מחזיר אותו. של הסוכנות, כן. כן, אז לאן אתה עובר? מול הבית של אריק שרון בכפר מלל, עברתי לגור במשפחה. מלמוד. שקוראים לה... מלמוד. מלמוד פרחים ממול, מכיר כל יישוב שם. כן. זה חמושב הזה נוסד ב-1903, הכל ההיסטוריה אני יודע. אין חי. גרתי מול אצל משפחה, אנשים מקסימים. כן. ועבדתי דרך משרד הביטחון, שלחו אותי לעבוד בית חולים מאיר מכפר סבא. כפקיד קבלה. הבנתי. את האמת אתה רוצה? לא רצו לקבל אותי מההסתדרות, הסתדרות לא רצו, כי נכה צה"ל, צו תעסוקה, זה כפייה עליהם. לפי החוק, עוד קיים החוק, היום עולם אחר מודרני. אבל לא רצו, שם היית פקיד קבלה. פקיד קבלה, בית חולים הזה נבנה לחולי ריאה מהמחנות, על שם מאיר זה מנכ"ל הראשון של משרד הבריאות, ושעכשיו אני בריאות סובל מריאות, אז הרופא... שאנחנו מטופלים בזה, הכיר את הרופא שם, של הריאות. הייתי פקיד קבלה וגרתי בכפר מלל מול גיבוע, מול אריק שרון. שיינרמן, משפחת שיינרמן. וגם עבודות מזדמנות, עבדתי של האימא שלו, שיינרמן. שהוא היה מגיע אליה, היא הייתה מצדיעה, פותחת את הדלת, היא הייתה אלמנה, ואימא של אריק שרון מעניין מאוד, הטנדר הראשון, ויליס, היא קיבלה ונהגה בו גם, זד החקלאית. לא רצה לשלם לי את התיקון, צינורות. רציתי לדבר, ובאו שני כלבים, ברחתי ממול. עבדתי, שם, זה היה... היא הייתה אישה קשוחה מאוד. קשוחה מאוד, קשוחה מאוד. ניהלה את המשק, הוא היה בא לבקר אותה. זאת שהיה עם הראשונה. לא קרה, הראשונה לא לילי, הראשונה. כן, משבע. והייתי בית חולים מאיר. יום אחד, דפדף. ואתה חי בסחירות, גר בסחירות? גר בסחירות. אצל משפחה? ואני, משפחה מאוד נהדרת, הייתי עם קשרים איתם. איך קראו לה? גולובוב. סובוטניקים. כן. כי רפול זה סובוטניק, כן. גרנו ויניק השכנים, אני זוכר לא אשכח, והוא גם סובוטניק. פה בכפר מלל הם סובוטניקים, מאז הוא חזרו חג'ידרה. חלק מכפר מלל, כן. יום אחד, פה מתחיל הנישואים השניים, אני שותב, עבדתי בית חולים מאיר, במשרד, ראיתי את המניעה שותה נס קפה, אחר כך התחתנו, הלכתי לשתות את הנס קפה, קראו לה ליאורה חלף, את המניעה, היא גרה בהרצליה, הכרתי אותה, נסעתי אליה, התחתנו בהרצליה. ב-1966. 66, דצמבר 66, יש שלא אשכח. ואיפה אתם גרים? הייתי ב-36. גרנו בדירה שכורה בשכונת אחים בהרצליה. אתה לא שמעת פעם עליה? שכונת? אחים. אחים ב... תימנים תמיד גרים מחוץ, בשכונות. כן. שכונה של תימנים קטנה, ממגן דוד, כן. בהרצליה, שם גרנו בשכירות. כמובן גינה, עשיתי מיד גינה, יש לי מלא תמונות מזה, בהיסטוריות. ו... היא עבדה בית חולים בתור פקידה, בתור אחות, מעשית. שם מי שלט, המעניין שם היה, זה משהו היסטורי, אליהו סורוקה. היו 3 סורוקה אחים. אחד הגזבר, השני מה, והבן הכי פחות מוצלח, נתנו לו לנהל בית חולים. למעשה הוא לא ניהל, האחות הראשית ניהלה איזה. אם אתה רוצה לשמוע מה קרה פעם, עשה... רצו לפטר, לא רצו אותי, כי הייתי חרי, הייתי 5 שנים אחרי מעמד, לא רצו אחד, גם המנהלת פיתרה את כולם. עשו לי בירור בקריה, זה מעניין, ועדה פריטה, רצו לפטר. באתי אחרי לילה לקריה, הייתה ועדה 7 אנשים, נציג שלי כל מקום, הוא הפסיד בבירור, אמר בחוץ, אנחנו נדוף אותה, נצפתי לבד בסוף. מה אמרו לו? הוא אמר, הוא לא עובד, עשו. אמרתי, אני עובד רגיל. מה זה נקרא לא עובד? שאתה לא עובד טוב כאילו? הם לא רצו, רצו לפטר. אין, ההסתדרות זה מהות. דבר מה שמספר לה זה היסטורי, זה בדוק. אוקיי. אז לא אתה... רוצים לקלוט בכוח, הם רוצים הם לקבוע. ואני סידרתי תלושים של זה, של זה עוד דבר שעניין אותך, לא שייך לפה. ההסתדרות הייתה פעם, היום זה פועלים, בוא לקדוש, יורידו את השלט.
פלוס מזכורת של השומר ושל רופא, אותו פלוס, אותו כסף. ושם מי שהכניס רפואה פרטית למדינה, קשור אליי לרגש אורתופדי, כי הייתי בתל השומר כל הזמן לקבל טיפולים תחת צער, פרופסור קונפורטי, הוא אמר להם, אתם רוצים שאני אבוא לבית חולים, אורתופד, לבוא? אני רוצה פרטי, ארבעה חדרים, בולגרי, לוקח יד מיישר, הוא הכניס את הפרטי, רפואה פרטי, היום זה הכל פרטי, אז לא אשכח. עכשיו, מפסידו בקריאה, אז אחרי ראיתי שעושים ניסרות, עזבתי לבד. למה? עזבתי לבד, נתנו לי מכתב. אבל אם זו עבודה שהייתה נוחה, מתאימה לך, למה אתה, לעזור אתה לבד? אתה יכול לשאול את פעם למה, תשאל את אובמה, לא אותי. אובמה, טוב. זה היה, אבל זה מציאות. אז מצאת מקום עבודה אחר? עבדתי פיזית, עבדתי ב... זאת אומרת, לבד. מה לבד? עוד פעם חזרת לעבודות מזדמנות כאלו? כן, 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 עבודות. למה? עם הכנסה, למה? ברור לי, אני אומר, אבל זה עבודה מזדמנת. זה לא עבודה קבועה. ואתה נשוי, נולדים לכם ילדים? שלושה ילדים. שלושה ילדים. והכל בהרצליה באותו מקום בשכונת אחים. בשכונת אחים. ואחר כך שהיינו צריכים, קיבלנו דירה בתל אביב. מה זה קיבלתם? איך קיבלתם? מהמדינה, נתנו לי עוד דירה. איפה? בדרך ההגנה יד אליהו את ברבוק, בטרומי. כן. זה היה ב-73, היה ביום כיפור. עברנו שם, התחתנו ב-66. כן, ביום כיפור הפסיקו את הבנייה, פשוט הוא אמר, אבל את הדירה קיבלנו, טרומי. אוקיי, ב-73. ב-73, כן. אז אתה בן 43. נכון. ואתם חיים שם עד מתי? עד שהתגרשתי גם. מתי התגרשת? נעמי, אני מתחיל לבית את התאריכים. ב-76. כן, 76. נכון. שלושה ילדים, מה שמותיהם? לא ב-76. זוהר, בקשם עם כולם הייתי, אני שואל. מוטי, ב-78. אומרים שאת יכולה להתתתף גם, 78. רגע, מה שמות הילדים שלך? זוהר. נחמה. נחמה בחירה, יש את המשרד הזו לביטוח, אם הצליחה עם נחמה. כן. זוהר ויעל, 76 נולדה. 76. אבל האוקי שבדבר הוא... שהאחות ראשית, שנכנסתי אליה לדבר, הכרת אותה בית חולים. שם שולטות אחות ראשית, אמרתי לך, הוא היה חלש, אליהו סורוקה. אדמוני כזה כולם, הוא היה חלש. אחד גזבר, הם היו גדולים בית חולים סורוקה, אבל הוא חלש. מה שכן, היה בתל, שהייתי במוסד, סיפרתי לך שכולם על רמה מורים, היה שם רווק, פרופסור דוקטור קויש, תראה את השם. הוא נהיה מלאל יחילוב, לא סיפור, יחילוב בחיתולן לפני עשרות שנים. היא עבדה בבית לוינשטיין, מעשית, את תשכח. נסעתי אליו מיוחד, שאלתי אתה תקבל תשתי, תביא אותה, אני אדבר עם האחות הראשית, ועם מעשה אני הכנסתי אותה לבית חולים יחילוב, שם היא למדה, אז שהיא נהייתה אחות מוסמכת, אבל זה על חשבון משפחה, שלא יהיה, זה לא שאני מצדיק את עצמי. אני יכול להיות לא איתי, מי איתי, תומה, סתם הסיפור יותר קשה. אבא שלה, של ליאור הזאת, הוא קבלן בירושלים, התחתן עם עניבה בשנת 35-6, השאיר הרבה בתים, תימנים, חוש המון כסף, ואני גם תשכח בסחירות, לא היה לי. אז תבין, הם רוצים בית. עכשיו, שקיבלנו את הדירה, לא הסתדרנו כי היא עבדה לילות, עבדה זה, לא, החיות מרושות, אולי אני לא טוב, לא חשוב, לא הלך, לא הלך. אם לא הייתי עוזב, לא הייתי מוצא אותה. אז נפרדתם ב-78. כן, נפרדנו ב-78. אבל הייתי... ומי נשאר בדירה? ומזונות שילמתי. איזה דירה? מי נשאר ב... ויתרתי על הדירה, תשכח שאני הבאתי את הדירה. אז אתה... למה, אני גר בחור? רגע, אני לא שואל, אני שואל. אני אומר... אז אתה עוזב את הבית עם הפרידה שלך מאשתך? ברגע ששני עורכי דין עלו עליי, שני עורכי דין, שניהם דומאים, ברוך השם, עלו עליי, גם קשה, גיבתי קשה. כי ממה שאתה חייזו אוטו וזכויות של נכי צהל, אבל איך זה, אמרתי לך... אני לא מצליח להבין. הלכתי, עזבתי, בוא אני אספר לך. גם היום מגלושים דברים, הולכים עם האישה, כולם עורכי דין, זה נוח להם. זה חשוב לשמוע. כי באתי, התחילה תלונן וכל זה,
הלכתי משם לרחוב לוינסקי, 120 בתל אביב, על הגג, והלכתי לגור שם. אז עוד לא היה הכי מחורבן, לוינסקי אז לא היה מחורבן. נו, מה רצית להגיד? לא חשוב, עזוב, תגיד לי, למה היכית אותה? את מי? את אשתך. היכיתי פעם אחת. אה, זהו, אתה סיפרת לי פעם שהיכית אותה. לא, זה הראשון במושב. אה, במושב היכית אותה? למה? לא, פעם ראשונה שרמתי יד, השנייה קיבלה... השנייה התרגלה, השנייה התרגלה. לא התרגלה גם, התלונה במשטרה עליי וסגרת הגז והסתיקו אותי בסוף. באתי שם ואמרתי, אני מכה נשים. היא סגרה לי את הגז, נתתי מכה ויד הייתה של יד, והיא עפה עד הדלת והלכה וזה הכל. אבל למה היא באה לסגור לי את הגז? הבנתי. מספיק עורדין היה. הבנתי. אז אתם נפרדים ב-78 ואתה משאיר לה את הבית? הכל. ולאן אתה עובר? בסחירות, אני חושב... לאן עברת? אל תסתכל עליה, אני שואל אותך. אני כן אסתכל, אני... למה שלא אסתכל על כל... רק עליה אני אסתכל. אסתכל עליי. אז אתה גר בסחירות איפה? ברחוב לוינסקי. רחוב לוינסקי. 120 על הגג, צילנת יפה. למזלי האינפלס, נתתי צ'קים כל השנה, הוא הפסיד. בשנה אחרי זה עוד פעם תן לי צ'קים. יום אחד אשתו בא לראות מי הזכרנו. עלו למעלה, ראו, מזבל עשיתי המון. אתה יודע, כמו נמלה. יפה, אז השאיר אותי, ושם... ומתי אתה מתחתן? אה, יש עוד אישה באמצע. עוד אחת. אתה רוצה, יש קסטה, אני מוכן. נו, כל הזמן יש קסטה. מתי באמצע? גרתי בלוינסקי על הגג. הלכתי למשרד שידוכים. פתאום יש לך מתאים לה, מצאת עצמי גר בנתניה. בחוב הארוך הזה, איזה חוב זה, שולך בתפרות, חוב הארוך. אה, בנימין, שדרות בנימין, שדרות ויצמן. שדרות ויצמן, חוב ארוך, לא ויצמן, בנימין, וגרתי 4 שנים עם האישה, תומסאי, עד שעזבתי שם. התחתנתם? לא, מי מתחתן? לא התחתנתי, אישה, הקטע הזה קשה ביותר. למה? תאונת עבודה. מה? שגרתי שם. תאונת עבודה? לא זה תאונת, זה לא החיים היו. לא היו חיים, אז למה גרת, אם סבלת? לא, באתי שם, כבר התחלתי, אתה מתחיל, אתה נשאר, אתה לא... אז 4 שנים, ואתה, לאן אתה עובר? חוזר תל אביב, לגור עוד פעם תחנה מרכזית. שוב ללוינסקי? לא, בית אחר. וזו אחר. ומתי אתה מכיר את אשתך הזאת? הלכתי לעבוד ביוזמה שלי. איפה? הלכתי לחוב לי ביבנה, אינדה, פקידה, אמרתי לה שאני רוצה לעבוד. אמרה, לך לבזק, צריכים אנשים בבזק. עבדנו בבזק מודיעין, היא ביותר מוכה, הייתה נשואה גם, סלח חיים שכאלה יותר מעניינים. הלכתי, אז חיפשתי, תאר לך בספר שנתנו שירות 1-4, בספר לחפש כהן. תראה איזה איטיות, היום, קודם כל גם כהן יש 150, שאין, יש כמעט מיליון, בדוק בזה, ולוי, מזרחי, שמות שאני לא יכול לחפש, אבל מחשב אתה היום. אז בתקופה שם עבדתי, מצאת את עצמי, השתקמתי, גרתי, היו לי חברות, זאת אומרת, גרתי בלוינסקי שכירות, תחנה מרכזית, עבדתי בבזק, הבת האחרונה יעל הייתה ברבה, יעל, נולדה ב-76, כן. 76 בת האחרונה, היום היא כמעט 38, 9, כן. אז שם גרתי, יום בהיר, הכרתי אותה. יום בהיר? אז כמה שנים אתם ביחד? 30 שנה. 30 שנה? מ-1985? 86. נובמבר 86. ומתי הגעתם הנה? להנה לקחנו, יש דירה ברמת אביב, בלי מעלית. למי? לנומי. מאיפה? באיזה רחוב? דניאל מוריס. זה לראשונים, לא היה שם אף אחד. אתה מכיר את הבתים האלה? בטח שאני מכיר. אתה מכיר את הבתים? בתי הרכב די. כן, ארוכים, ארוכים. פה יש מעלית. זה היה שיקול לזוגות צעירים. קרוב לאוניברסיטה, קרוב לאוניברסיטה. כן, אבל לכם בנו על יד. ששווים הרבה. נכון. ואני גרתי... שרצו להרחיב אותם, לזה, 64 דיירים ו-60... אז אתם מוכרים, אז היא מוכרת את הבית... היא לא מוכרת, זה שלה, לא לוקחים בית. ככה החיים הכי יפה. ואיך אתם גרים, מאיפה היה לך כסף לפה? לפה, טוב מאוד שעברו פה. הזכרנו. אתם בדירה סכורה. שנה פה. שורה, ואתה לא תאמין שהוא השאיר לנו 3,000 שקל, בעל בית אוהב אותם, כי אנחנו תורמים אישית, גם הוא אדם טוב.
ארבע שנים קדימה 3,000 שקל. כן, אז לא, הוא לא צריך, 3,000 הוא עשיר, הוא מוציא, הוא מוציא מלמד. אבל כאן אתה שומע, 7-8, מודי, תשמע כאן טוב. זה עולה 6,000 שקל דירה. זה הרבה. מה? לא, בארבע שנים. אוקיי, אוקיי. נגור כל החיים. בית זה בית זה, לא מחליפים דירות. את זה תוריד על הדירה. מה אני מוריד? אני לא מוריד כלום. אני, אתם תקבלו, תורידו לכם מה שאתם רוצים. עכשיו, לסיום, לסיום. ספר לי על הילדים שלך. מה כל אחד עושה? מה... הבן הבכור שהיה במושב. מה שמו? אבי. כן. יורם, קראתי אותו על שם החבר שלי שמת ושהיה בשנה ניסה על יורם, הוא החליף את השם לאבי, התבייש ביורם. אבי, יורם, הוא בא הרבה גם תל אביב, אני אוהב אותו, מחבק אותו. איפה הוא גר? במגדל העמק. יש לו אישה מוצא עיראקי, משפחה טובה, אין לו ילדים, היחידי. אין ילדים, ניסו, אין יחידי, בן הבכור. כן. הבן תחתיו, כן. התחתן עם האוקאי. שקוראים לו? עופר. עופר. ילד מקסים, חכם, טוב לב, אוהב. שרים עכשיו אמיצים. איפה הוא גר? מעלה אדומים. בעיר לפי דעתי היפה ביותר במדינה. מעלה אדומים. היפה ביותר במדינה. אני מכיר את כל המדינה. אוקיי. יפה יפה, על ההר פה. כן. יפה. ומה הוא עושה? הוא מנהל חשבונות, הוא... משפחה ענפה. משם יש נכדים וגם נינים יש, מהצד ההוא. עכשיו, הבן הזה חי אצל אבא שלו, אתה הבנת, הוא לא רצה. נומי, אפשר לספר, לא, יש דבר שרק נודע לי עכשיו. שהבן שלי... כשהייתה חתונה, אבא שלו מרוקאי תשכח, אז הוא אמר, אבא שלי לא רצה לראות אותי עליי, היום אנחנו קשרים מזמן, אמיצים ואוהבים. לא הבנתי מה זה הבן שלו מרוקאי, לא הבנתי. לא הבנתי, התחתן עם קלה מרוקאי, תיקי אותה בצבא. הוא עם ביטחון עצמי, רק גדל אצל הסבא שלו. אבא שלו לא היה, טעה בדרך החיים ולא רצה לראות אותו כל כך. יש תמונות שאני בחליפה כן בא לראות אותו. יש טיפות תמונות, רגע, באתי לראות אותו, סבא לא נתן. לא נתן. לא נתן, והוא... היום הקשרים אמיצים, אז הוא רצה לעשות חתונה, אמר את אבא שלי, לא, אבא של הכלה אמר, אין דבר כזה, את אבא מזמינים. והייתי, הייתי, לקחתי את הבא, נסעתי. אוקיי. אז זה הבן השני, מהנישואים הראשונים. מהנישואים, שני הגדולים, כי הבאים אחר... אחרי זה בנישואים השניים, מה כל אחד עושה? בנישואים השניים כל אחד. אחד, לא רוצה קשר בכלל. לא רוצה. לא רוצה. גם הוא, לא משנה. הוא באיכילוב, הוא למד רפואה. למשל, יש לי מכתבים של אהבה והכל. טכני חיל אוויר הוא למד, וחזר עזב, למד רפואה, אבל יותר מאמא שלו, אפילו 4 שנים. זאת אומרת, אח מוסמך פלוס שנה, עובד באיכילוב. סליחה, בבלינסון. מה שמו? זוהר. זוהר. ומה עם שני אח... יש לך... אחר כך יש יעל, לא התחתנה, יעל ה-38, תשואה לבחורה. כן. והבחורה... מה עם הבחורה? נחמה. יש שרים. כן. התחתה גם פעמיים שלוש, יש לה עשירה מאוד. התחתנה... יש לה משרד ביטוח, צמרת. איפה היא גרה? פעם שואה. במגדלי תל אביב. היה רפתות, נחת יצחק, זוכר את ההיסטוריה. בטח. מגדלים. שאלו, אני לא... עד היום אני לא מסתדר במעלית. הראש שלי בחקלאות ולא בנדלן. שלום, מה אתה אומר על המצב בארץ לסיום? מה אתה אומר? מדינה קשה ואכזרית ואנחנו פה יחידים. בוא תסכל בעין פקוחה. יש מדינה כמו סוריה, אני אקח סוריה. העולם הרי צבוע. מדינה, אין יותר ארס ועבדון מזה, נכון או לא? נכון. אז העולם הוא זה, אז מה אתה שואל אותי? אנחנו חיים, יש לי חדשות בשבילך, אני לא יודע מה אתה אומר. אני של האיש הזה, הוא ראה את המכתב ממנו. ב-96 כבר כתבתי. אם אתה רוצה לראות, תכתוב גם בגין כתבתי. וקיבלתי תשובה. ומה כתבתי לבגין ב-78? ויש לי תשובה שהוא ענה לי, הווי בוז אחים. כתבתי לו איינר, ועשה את זה אחר כך. תוכיח לי שמכתב, כמו סרייבו, אתה מכיר את הציבור שלך? תוכיח לי שמכתב לא עלול לשנות מנהיג. כתבתי לבנגי במילים האל, עין אחד לשלום ועין אחד לכיפוח עדות מזרח. יש את העתק. יפה. הוא ענה לי, הלוואי, הוא עשה את זה או לא עשה את זה? עשה את זה.
אחר כך כן, אז ביבי, כתבתי ביבי בלי בושה. אני בן גוריון, גם כתב שהייתי בניצנוס, הייתי פעיל, כתבתי בן גוריון, לא הכל להכניס פרטים, כתבתי לביבי. ויראה לך קסטה, אם יש לך סבלנות, שהוא עונה בבית נבחרים, אובמה לא, הם יכולים להיות נשיא שלנו. איך זה יכול להיות ששונאים אותו כולם, בלי שכל? טוב. מותר, זה פוליטיקה או זה... די, גמרנו. זה תוריד את הקטע הזה. לא מוריד שום.